טוב, אנחנו ממשיכים מאותה נקודה שהתחלנו, סליחה, שסיימנו בשיעור שעבר לפני החג. כל הנושא של המלאי, שבעצם יסכם לנו את הנושא של דוח רווחי הפסד. בואו נזכר. אמרנו, אני אזכיר לכם, ממש לקראת סוף השיעור, אני אריץ את זה רגע אחורה, אמרנו את הדבר הבא, שבדוח רווח והפסד אנחנו רושמים רק הוצאות. כל מה שמוגדר כהשקעה לא נרשם בדוח רווח והפסד, עובר בעצם למאזן. זאת אומרת, השקעות במאזן, הוצאות בדוח רווח והפסד, כשההגדרה היא הוצאה, זה מוצר או שירות שהחברה בעצם משתמשה בהם בתקופת הדוח, השנה שאנחנו מסכמים או הרבעון שאנחנו מסכמים, והשקעה זה כל מוצר או שירות שישמשו את החברה בתקופות עתידיות. בסדר? עכשיו, עם ההגדרה הזאת, בעצם השאלה עכשיו, מה קורה עם מלאים שנמצאים במחסן בסוף השנה או בסוף התקופה, שפה בעצם עצרנו, אז אמרנו את הדבר הבא, כשחברה בעצם בסוף התקופה, סוף השנה או סוף הרבעון, נכנסים למחסן, סופרים מלאים. אוקיי? כל המלאי שאנחנו מוצאים במחסן בסוף התקופה, זה בעצם משהו שכבר לא ישמש אותי במהלך התקופה שאני מסכמת. זאת אומרת, אם אנחנו מסכמים עכשיו את שנת 2016, אז המלאי שנמצא ב-31-12 במחסן כבר לא ישמש אותי ב-2016, הוא ישמש אותי בתקופות עתידיות. בסדר? ולכן בהגדרה, העלות של המלאי שנמצא בסוף השנה במחסן, זאת השקעה ולא הוצאה. בסדר? המלאי, כמו כל נכס אחר, אמרתי את זה כבר כמה פעמים, נרשם במחיר העלות שלו, לפי כמה שהוא עלה. בסדר? אז המלאי שנמצא במחסן בסוף התקופה, במחיר העלות שלו, בעצם הוא לא הוצאה, הוא השקעה, כי הוא ישמש אותי בעצם בתקופות עתידיות ולא בתקופת הדוח. ואז בעצם מה שזה אומר, זה אומר שצריך בעצם להוריד אותו מהחישוב של עלות המחירות. אוקיי? עכשיו בואו רגע נזכר, אני מסבירה. נניח חברה מסחרית שקונה מספקים ומוכרת ללקוחות כמו שופרסל, בסדר? שופרסל כזאת, למשל, הכנסות ממחירות שלה, לצורך הדוגמה, 950 מיליון. עלות המחירות כוללת רק קניות מספקים, כי היא לא מייצרת, אז אין חומרים עבודה חרושת, יש רק בעצם קנייה מספקים. קניות מספקים בסכום של 600 מיליון. עכשיו, אם שופרסל ב-31-12 נכנסים למחסן, סופרים מלאים ומוצאים שם מלאים בעלות של 100 מיליון, אוקיי, אז בעצם אני אומר, תראה, אתה קנית מספקים בעלות של 600 מיליון, אבל מתוך זה מלאי בעלות של 100 מיליון נתקע לך במחסן בסוף השנה ולא השתמשת בו. אוקיי? מתי תשתמש בו? בעתיד. בסדר? אז בעצם העלות של המלאי שנמצא בסוף התקופה במחסן, אנחנו מפחיתים אותה בעצם מהעלות של הקניות מהספקים, מפחיתים את זה מה-600, ובעצם אנחנו מדווחים על עלות מחירות של 500 מיליון בלבד. זאת אומרת, הקטע כאן שאם תשאלו אותי כמה עלה לי הקניות מהספקים, הקניות מהספקים עלו 600 מיליון. בסדר? כמה בדוח רווח והפסד מדווחים עלות מחירות? רק 500 מיליון. למה? מהסיבה הפשוטה שמתוך ה-600 שקנית מהספקים, 100 לא נמכר. 100 פשוט נתקע לך במחסן, ישמש אותך בעתיד. אז אפשר להסתכל על זה בעצם בשתי צורות, אוקיי? צורה אחת להסתכל על זה, זה לבוא ולהגיד, המלאי שנמצא בסוף השנה במחסן לא נמכר, ואם זה לא נמכר, זה לא יכול להיות חלק מעלות המחירות, אוקיי? כי עלות המחירות זה רק העלות של מה שמכרת. בסדר? אז מלאי שנמצא במחסן בסוף התקופה לא יכול להיות חלק מעלות המחירות, כי הוא לא נמכר. ולכן אנחנו מפחיתים אותו מעלות המחירות. ודרך אחרת להסתכל על זה, שזאת הדרך בעצם החשבונאית, שהם אומרים, מה שנמצא במחסן בסוף השנה או בסוף התקופה, העלות שלו זאת השקעה, משהו שישמש אותך בתקופות עתידיות. בסדר? ולכן... מה זה? אם כרגע הכנסתי מלאי למחסן, ונניח בעוד חצי שנה, שנה, אני מגיעה למסקנה שהוא לא שווה כלום ואני משמידה, אז זה יקבל ביטוי בדוח הבא, אוקיי? בעצם בעובדה, אם את משמידה, אז בעצם מלאי שהיה בספירות הקודמות, פשוט לא יהיה בספירה הבאה. זה יקבל בכל מקרה ביטוי בתוך עלות המחירות. בעצם העובדה שבספירה הקודמת הוא היה, ובספירה הבאה הוא כבר לא יהיה כי השמדת. Okay, עכשיו, מה זאת אומרת שהוא לא יהיה? הוא לא יהיה, זאת אומרת, בעצם העלות שלו תוכר עכשיו. העובדה שהוא עלה לך, מה שהוא עלה לך, זה יוכר עכשיו בעצם הספירות, אתם תכף תראו את זה. מצד שני, לא קיבלת עליו שקל. זאת אומרת, לא יהיה כאן הכנסה, כי הוא לא נמכר. מצד שני, בתוך עלות המחירות, העלות שלו כן תוכר. רק מתוך, מעצם הספירות, אוקיי? הוא פשוט יעלה מהספירה, ואז באופן אוטומטי הוא יגדיל את עלות המחירות, תכף תראו את זה. בסדר? אז זה כשמדברים על חברה מסחרית, אם אנחנו מדברים על חברה שכן מייצרת, אוקיי? כן יש חומרים עבודה חרושת, בסדר? אז אמרנו, אותו רעיון, נניח הכנסות ממחירות 1,500, עלות המחירות כוללת שתי השורות האלה, תחשבו, מה שנקרא, תמצית של כל החומרים עבודה חרושת, ביחד. 500 ועוד 600 עלה לך 1,100. כל החומרים, העבודה, החרושת, הכל עלה 1,100. בסדר? אתה אבל בא ואתה אומר, רגע, נכון שהעלויות של הייצור, כל החומרים, עבודה, חרושת, היו 1,100.
אבל אני לא רוצה את עלויות הייצור, אני רוצה את עלות המחירות, רק את העלות של מה שנמכר. בסדר? ולכן, שוב, מה שנמצא בסוף השנה כמלאי במחסן, הוא לא חלק מעלות המחירות, כי הוא לא נמכר. אז את זה, את המלאי של סוף השנה, שוב, במחיר העלות שלו, אתה מוריד, מפחית מהעלות של המחירות, אתה בעצם מדווח כאן עלות מחירות של 900 בלבד. במקום לבוא ולהגיד, עלה לי 1,100, כל החומרים, העבודה החרושת, עלה לי 1,100, אתה בא ואתה אומר, העלות של מה שנמכר רק 900. אוקיי? איפה עוד 200? במאזן. זה עובר לשם בעצם. ההפחתה של ה-200 מפה, בעצם מעבירה את ה-200 למאזן, ושם זה רשום. מי שרוצה לראות את המלאים ואת גודלם וכמה הם עלו לחברה, שיבדוק במאזן, שם זה רשום. אבל במאזן ההתייחסות לזה, זה כמו השקעה, למשהו שישמש אותי בעתיד. בסדר? אז זה בעצם הרעיון של טיפול במלאי. המלאי בעצם של סוף השנה תמיד יורד מעלות המחירות. כי מה שנשאר במחסן בסוף השנה ישמש אותך בעתיד. אם ישמש אותך בעתיד, הוא צריך לעבור בעצם למאזן. כי השקעות לעתיד נרשמות במאזן ולא בדוח רווח הפסד. בסדר? והפעולה שאני בעצם אומרת לכם שזה צריך לעבור למאזן, הפעולה היא בעצם הפחתה של העלות של המלאי מפה, מדוח רווח הפסד, ורישום של המלאי הזה במאזן. אוקיי? להפחית מפה, להעביר לשם. בואו נראה את זה בדוגמאות טיפה יותר, קצת אתחיל לסבך אתכם עם הדוגמה. פה אני רק מראה לכם פעם אחת דוח רווח הפסד מלא, אוקיי? שבו אתם רואים חברה מסחרית, שיש חומרים, עבודה חרושת, הבריאות. שנת פעילות ראשונה, אז הכנסות ממחירות 950, עלות המחירות, אוקיי? יש לך פה קניית סחורות מספקים, זאת חברה מסחרית, אז אין חומרי עבודה חרושת, היא רק קונה מספקים. קניות מספקים 600, מלאי בסוף השנה במחסן 50, אתה מפחית. אוקיי? ובעצם אומר שעלות המחירות שלך היא רק 550. נותן 950 פחות 550, רווח גולמי של 400, ומפה ואילך כבר כל שאר ההוצאות, שיווק, הנהלה וכלליות, מימון, כל הברדק. בסדר? זה כדי שתראו איך זה יושב באופן יחסי בהשוואה לכל הדוח כולו. עכשיו בואו נתחיל טיפה לסבך. בואו נניח, פה יש לכם חברה יצרנית, גם כן שנה ראשונה, יש כאן כרגע רק מלאי של חומרי גלם, שזה גם דרך אגב מה שהיה בתרגיל מספר 1 שהייתם צריכים להגיש, היה רק מלאי של חומרי גלם, תכף נדבר על זה, יש סוגים שונים של מלאי, אוקיי? כרגע רק מלאי של חומרי גלם, אז בתוך עלות המחירות יש חלוקה לחומרים, עבודה וחרושת, אוקיי? אם בסוף השנה אתה מוצא במחסן מלאי של חומרי גלם, אוקיי? אז שוב, אתה מפחית אותו מעלות המחירות, אתה פשוט עושה את זה פה, במקום של החומרי גלם, במקום של החומרים. אתה אומר, קניתי חומרים ב-300 מיליון, אבל נשארו במחסן חומרים ב-40 מיליון. עכשיו, בעצם מה שאתה אומר פה בסוף, זה שאתה, העלות של החומרים שהשתמשת בהם באמת למחירות, רק 260. נכון שקנית מהספק ב-300, אוקיי? אבל אתה מדווח שעלה לך חומרים רק 260, כי 40 מתוך ה-300 זה השקעה לשנים הבאות, אתה מעביר את זה למאזן. זאת אומרת, עצם ההפחתה של מלאי סוף השנה מעלות המחירות, בעצם גורמת לך להגדיל בסוף את הרווח. תחשבו רגע, במקום להגיד שעלה לי 300, אני אומרת, עלה לי רק 260. מה זה עושה בסוף? זה מגדיל לך את הרווח. עצם זה שאתה מפחית את המלאי של סוף השנה מעלות המחירות, אומר, לא עלה לי 300, עלה לי רק 260, אתה מגדיל בסופו של דבר את הרווח. אוקיי? וכמובן, כמובן, כמובן שכל הנושא הזה של המלאי נתון למשחקים אין ספור, אוקיי, ואין סוף. מהסיבה הפשוטה, תמיד אני אומרת את זה בכל הכיתות שלי, המלאי הוא תמיד סעיף מועד לפורענות, מהסיבה הפשוטה שהמלאי רשום במחיר העלות שלו, אוקיי? ואף אחד בעולם, חוץ מהחברה עצמה, חוץ מהאנשים שבתוך החברה, אף אחד לא באמת יודע כמה עלה לך המלאי שנמצא במחסן, אוקיי? לדעת כמה עלה המלאי שנמצא במחסן, מי יכול לדעת דבר כזה חוץ מהחברה? אף אחד לא יכול לדעת. זאת אומרת, אם בא לי להגיד שהמלאי בסוף השנה הוא בסכום אחר, אני יכולה להגיד ויהיה קשה מאוד לבדוק את זה. קשה מאוד מאוד לבדוק את זה. Okay? אף אחד בעולם, כולל לא רואה חשבון חיצוני שיבוא ויכנס למחסן ויבדוק ויסתכל ויחטט לי, לא באמת יודע כמה עלה המלאי. Okay? כי יש שם גם מלאי של חומרי גלם, ויש שם גם מלאי של תוצרת גמורה, ויש שם גם מלאי של תוצרת בתהליך, ויש שם מלאי של חומרי אריזה, יש שם כל מיני סוגים שונים ומשונים של מלאי, ואף אחד חוץ מהחברה עצמה לא באמת יודע כמה עלה המלאי הזה. איך? תחשבו להניח שיש במחסן אייפונים כאלה, תוצרת גמורה. יושבים שם במחסן, לא יודעת מה, 100 כאלה מכשירים, תוצרת גמורה ומוכנה למחירה, פשוט ייצרתי וזה מוכן למחירה, אבל אף אחד עוד לא קנה, אוקיי? יושבת במחסן תוצרת גמורה של 100 אייפונים כאלה. מי בעולם הזה, חוץ מהחברה עצמה, יכול לדעת כמה עולה לייצר בדיוק, בדיוק, בדיוק אייפון כזה? מי יודע? מה, רואה חשבון החיצוני, הוא יודע כמה עולה לייצר מכשיר כזה? מדברת על עלות מדויקת, כמה עולה לייצר מכשיר כזה? מאיפה הוא יודע? Okay? או נניח שיושב במחסן לא אייפון שלם וגמור ומוכן למחירה, יושב במחסן חצי אייפון. חצי דרך הספקנו לעשות ונגמרה השנה, לא סיימנו.
אוקיי? הוא יכול לדעת כמה עולה לייצר חצי אייפון, הוא יודע בכלל אם זה חצי אייפון, או שליש אייפון, או שני שליש אייפון, או שלושת רבעי אייפון, איפה הוא יודע באיזה שלב אני נמצאת בייצור וכמה זה עלה לי. אף אחד חוץ מהחברה לא יכול לדעת כמה באמת עלה המלאי שנמצא במחסן, ולכן חברה יכולה יחסית בקלות לשחק עם הרישום הזה של המלאי סוף שנה, אוקיי? ובהתאם לרישום זה ישפיע בסופו של דבר על הרווח. זאת אומרת, אם אני רוצה שהרווח יהיה יותר גדול או יותר קטן, יש אפשרות בגדול לשחק קצת עם המשחק הזה, כי אף אחד באמת לא יכול לבדוק את העלות המדויקת של המלאי שנמצא במחסן. בסדר? אבל אנחנו נקווה שהם לא עושים את זה. יכולים רק לקוות. בגדול, כנראה שעושים, נקווה שלא. בסדר? בואו נראה הלאה. זה ראינו כבר. אוקיי, פה אני מראה לכם בעצם דוגמה. הכותרת חשובה, חברה יצרנית, יש חומרים עבודה חרושת, שנת פעילות ראשונה, אבל יש שני סוגים של מלאי. יש חומרי גלם במחסן ויש תוצרת גמורה. אני דיברתי איתכם על הנושא של המלאי, על הסוגים השונים שיש? לא, אז ממש בשתי מילים. יש בעיקרון, במלאי של במחסן של החברה, יש מלאי, אמרנו שמכל מיני סוגים, זה יכול להיות מלאי חומרי גלם. עכשיו, מלאי של חומרי גלם זה בעצם אומר ממש החומר גלם נע. לא נגעת בו, לא נשמת עליו, לא הסתכלת עליו, זה פשוט חומר גלם כמו שקנית אותו. למשל, אם אנחנו מדברים על אוסם, אז הקמח. יש במחסן מלאי של קמח, שפשוט קנית אותו, לא נגעת, לא נשמת עליו אפילו, אוקיי? המלאי של חומר גלם זה ממש החומר גלם נע, שלא נגעו בו ולא נשמו עליו, בסדר? יש מצד שני מלאי של תוצרת גמורה. מלאי של תוצרת גמורה, כמו שאמרתי לכם, זה נניח החברה מייצרת אייפונים, אז תוצרת גמורה זה אומר שיושבים במחסן אייפונים שהם מושלמים, הם מוכנים למכירה, אוקיי? כבר בתוך אריזה. מוכן, מוכן, רק צריך לבוא מישהו שיקנה. כי חברה מייצרת הרבה פעמים, וזה הולך למלאי עד שיבוא מישהו שיקנה. זאת אומרת, יש במחסן גם מלאי של חומר גלם, אבל גם מלאי של תוצרת גמורה. אוקיי? יש גם מלאי מסוג שלישי, שזה נקרא מלאי תוצרת בתהליך. אוקיי? מה זה תוצרת בתהליך? זה כל דבר in between החומר גלם לתוצרת הגמורה. כל דבר שהוא ביניהם. אוקיי? בואו ניקח רגע שתי קיצוניות. אם דיברנו על אוסם עם הקמח, מספיק שלקחת את הקמח, אוקיי? אחד העובדים שלך עשתה עליו שתי לחיצות ונגמרה השנה. אוקיי? זה כבר לא חומר גלם. למה? כי שתי לחיצות זה גם עבודה של מישהו, וזה יצריך חשמל ויצריך עוד, לא יודעת מה, כיתור של המכונה. אוקיי? ברגע שזה, לקחת את הקמח, נתת שתי לישות, נגמרה השנה, הדבר הזה זה כבר מה שנקרא תוצרת בתהליך. עשית 0.5% אולי מהתהליך, אבל כבר יש, חוץ מהחומר גלם, יש בפנים גם עבודה וחרושת, ולכן זה כבר בתהליך וזה כבר לא חומר גלם. מצד שני, מערך הקיצוניות השנייה, אם יש במחסן אייפון כזה, שהוא כמעט, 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 כמעט מושלם, למעט הכפתור. לא הספקנו לשים כפתור, נגמרה השנה, אוקיי? זה גם תוצרת בתהליך. כל עוד זה לא גמור ומוכן למחירה, ומצד שני זה לא חומר גלם שלא נשמנו עליו עדיין, אז כל דבר בין שתי הקיצוניות האלה זה תהליך, תוצרת בתהליך. בחוץ מזה יש תוצרת, יש סליחה, יש מלאי של חומרי אריזה, דברים מהסוג הזה שהחברה קונה ויש לה מלאים, יש מלאי של תוצרת קנויה, תוצרת בדרך מחול, כל מיני דברים, יש כל מיני סוגים. הסוגים הסטנדרטיים זה החומר גלם, התוצרת בתהליך והתוצרת הגמורה, אלה הדברים הסטנדרטיים שיש כמעט בכל חברה. בסדר? אז פה יש לכם שני סוגים של מלאי, תוצרת גמורה, אוקיי, וחומר גלם. עכשיו, הטיפול בשני הסוגים של מלאי הוא אותו טיפול, זה נמצא במחסן בסוף השנה, אז צריך להוריד את זה מעלות המחירות, כי זה לא נמכר. זאת השקעה, תעביר את זה למאזן. בסדר? אז אותו דבר, רק השאלה איפה בדוח אתה עושה את ההפחתה הזאת, וזה חשוב. אוקיי, כי שוב, זה חשבונאות. חשבונאות, זה הדברים שחשובים בחשבונאות, הדיוק, המיקום, הסדר. בשני המקרים, מלאי של סוף שנה, אני אוריד את זה מעלות המחירות. אוקיי, השאלה רק איפה אני רושמת את זה בהכנה של הדוח. אז כמו שאמרתי, יש חומרים עבודה חרושת, כי מדובר בחברה יצרנית, אוקיי? את המלאי של החומרים, של חומרי הגלם, אתה מוריד מפה. מלאי סוף שנה של חומרי הגלם יורד תמיד מאזור החומרים, כי זה המקום של חומרי הגלם. בסדר? עכשיו, יש לי חומרים, לפי הדוגמה הזאת, הם עלו 260. אחרי הפחתת מלאי סוף השנה, הם עלו 260. יש עבודה שעלתה 220, יש חרושת שעלתה 70. אוקיי? החומרים, העבודה והחרושת ביחד, יש לכם את השורה הזאת פה בסגול או ורוד, כל אחד עם הצבע שהוא רואה, אוקיי? סך הכל חומרים, עבודה, חרושת 550? יפה. אחרי השורה הזאת, אני אוריד גם את מלאי סוף השנה של התוצרת הגמורה, אוקיי? עכשיו, למה את המלאי סוף שנה של החומר גלם מורדתי פה, ואת המלאי סוף שנה של התוצרת הגמורה אני מורידה פה? מהסיבה הפשוטה, שכאן זה חומרי גלם, רק חומרי גלם, אוקיי? עכשיו, התוצרת הגמורה יש בתוכה
גם חומרים, גם עבודה וגם חרושת. בתוך התוצרת הגמורה הכנסת כבר הכל. בתוך מכשיר אייפון מוגמר ומושלם כזה, יש בפנים חומר גלם, עבודה של מישהו והחרושת שמסביב. אוקיי? ולכן ההפחתה של מלאי סוף שנה תוצרת גמורה נעשית פה, רק אחרי שורת הסיכום של החומרי עבודה חרושת, אז מפחיתים גם את המלאי של התוצרת הגמורה של סוף השנה. ולסיכום, אני בעצם מדווחת כאן על עלות מחירות של 500 בלבד. אוקיי, ותשימו לב, עלות מחירות של 500, זה אחרי שהפחתת גם את מלאי סוף השנה של החומרי גלם, וגם את מלאי סוף השנה של התוצרת הגמורה, אז יוצא עלות מחירות 500. אוקיי, ושוב, יש לך הכנסות של 950, עלות מחירות של 500, אז הרווח הגולמי הוא 450, ומכאן אתה יכול להמשיך את הדוח. בסדר? השאלה כאן כרגע זה רק איך מטפלים במלאי סוף שנה, אוקיי? ואיפה רושמים את זה בדיוק בדוח, כי בחשבונות הרישום המדויק והסדר זה הדבר הכי חשוב אולי. בסדר? כן. את כל הזמן מדברת על חברה יצרנית ששם נכניס חומרים, עבודה וחרושת. אבל בוא נניח שמדובר בחברה מפיצה, לדוגמה. עדיין יש חומרים, עבודה וחרושת. נכון. דלק של רכב זה חוק, זה כלי עבודה. נכון. מנוף שעובד זה כלי עבודה. בסדר גמור. אוקיי? זה אותו דבר, זה אותו רעיון. כן, כן, כן. אני, ההפרדה שלי פה היא כל הזמן רק בין חברה יצרנית, שזה יכול להיות גם דבר מסוג הזה, לבין חברה מסחרית שאין לה חומרים עבודה חרושת, היא כמו שופרסל, היא רק קונה מספקים, ואז אין תהליך של ייצור של כלום. אבל גם בשופרסל, יש מישהו שעובד במחסן, סתם דוגמה, עם מנוף, כדי לשים את הסחורה, אז זה לא, אז זה לא, אז זה לא, זה לא פעילות יצרנית, זה יהיה בהנהלה וכליות. פעילות יצרנית של חומרים עבודה חרושת זה רק ייצור של מוצרים. כל הדברים האחרים, זה יכול להיות בשיווק, זה יכול להיות בהנהלה וכליות, תלוי בסוג החברה, בטבע הפעילות שלה. זה הכל יהיה במקומות אחרים. החשמל במחסן. אז הנהלה וכליות. יש הנהלה וכליות. יש הנהלה וכליות, איפה פה? הנה, כאן עשיתי הוצאות שיווק כלליות ומימון בשורה אחת, אבל למדנו שיעור שעבר, יש הוצאות שיווק בנפרד, הנהלה וכליות בנפרד, מימון בנפרד. כל הדברים האלה בשופרסל, הם ממקמים את זה כמובן בהתאם לאופי של הפעילות, אבל בדרך כלל הדברים האלה זה בהנהלה וכליות בשופרסל, אין שם... שולי לחודין. אוקיי, תפתחו, באמת, אני אומר לכם את זה בסיר הצינות, במקום לשאול אותי, קחו את הדוחות, עכשיו אתם יכולים, לקחת דוח רווח הפסד ביד עכשיו, להסתכל עליו ולקרוא אותו, אתם יכולים, אוקיי? זה בסדר, הרמה הכי בסיסית, לא צריך יותר מזה. קחו את הדוח רווח הפסד של שופרסל, שהוא נמצא באתר של הבורסה במאיה, אוקיי? תפתחו את דוח רווח הפסד, אוקיי? ותסתכלו, עלות המחירות שם זה, אמרתי לכם, סדר גודל של בערך 9 מיליארד שקל, אוקיי? יש ביאור, מפנה אותך ביאור לפירוט של עלות המחירות, מה יש שם, אוקיי? 9 מיליארד שקל, קניות מספקים, זה מה יש. אוקיי? אין שם שום דבר אחר. בסדר, אני אומרת לכם את זה, אני מכירה את הדוחות שלהם. העלות מחירות בשופרסל, רשום 9 מיליארד, תמיד יש הפניה לביאור. אוקיי? ובביאור הם מספרטים לך מה יש שם, חומרים, עבודה, חרושת, whatever. בשופרסל, הפירוט הוא קניות מספקים. ואם יש עוד משהו, אז הוא לחלוטין מינורי, לגמרי, לגמרי. זה כמעט כל הסכום, זה רק קניה מספקים. אוקיי? הייצור שלהם, א', נעשה בחברות הבנות, והוא שולי לחלוטין, כמעט כל מה שהם עושים זה רק לקנות מספקים. ולהעביר את זה אליכם, כן. את המלאי תוצרת סוף שנה, שתוצרת תמורה, אמרת שמפחיתים סוף. אבל אם זה תוצרת בתהליך, אז... אותו דבר, תכף אני אראה. אותו דבר, מהסיבה הפשוטה שגם תוצרת בתהליך, יש בפנים כבר גם את החומר, גם את העבודה וגם את החרושת. כל דבר שהוא לא חומר גלם, חומר גלם פה. כל דבר שהוא לא חומר גלם, בסוף. בסדר? בואו נתקדם עם זה טיפה. כאן אני מסבכת בקטנה, חוזרת חזרה למצב שיש רק מלאי של חומרי גלם, אוקיי? כי אני בעצם עוברת למצב שיש לך חברה יצרנית, שנת פעילות שנייה. אוקיי? עכשיו, מה זה אומר ששנת הפעילות השנייה, שנת פעילות שנייה ולא ראשונה? מה זה משנה? אוקיי? זה משנה. כי בשנת פעילות ראשונה, אתה פותח בעצם מה שנקרא בלנק, בדף חלק, ומקסימום בסוף השנה נשאר לך מלאי במחסן. בשנת הפעילות השנייה ואילך, אוקיי? זה כבר לא משנה אם זה שנייה או עשירית. שנת הפעילות השנייה ואילך, יש מצב שהתחלת את השנה וכבר היו מלאים משנה שעברה במחסן, מה שנקרא מלאי פתיחה. בסדר? אז ברגע שאנחנו לא בשנת הפעילות הראשונה, אלא מהשנייה ואילך, אז כמעט בטוח שיש מלאי שנשאר משנה שעברה, והוא בעצם יהיה מלאי הפתיחה. עכשיו, מה ההתייחסות שלנו למלאי פתיחה? בדיוק הפוך ממלאי סגירה. אוקיי, מה הסיבה? אני אומרת, תראה, אם אתה מתחיל את השנה, בואו נצטרכו כאן, נניח ש... שוב, רק מלאי חומרי גלם. אז נניח שהתחלתי את השנה, והיו במחסן כבר חומרי גלם, אוקיי, בעלות של 30 מיליון, בסדר? אני בעצם אומרת, תראה, המלאי הזה שאיתו מתחילת השנה הוא פנוי, אני יכולה להשתמש בו. בסדר? ואם אני אשתמש בו השנה, אז חייבים להוסיף את העלות שלו לעלות המחירות. שנה שעברה כשהוא נשאר במחסן, נפחתנו אותו הרי מעלות המחירות.
אז השנה, כשאנחנו פותחים איתו, אנחנו מוסיפים אותו לעלות המחירות, כי אני טוענת שאם הוא, הוא ימחר השנה, צריך להוסיף אותו לעלות המחירות. בסדר? אז בעצם ההתייחסות היא תמיד אותו דבר. מה שנשאר בסוף השנה המחסן זה תפחית מעלות המחירות, כי זה לא נמכר. זה השקעה לשנים הבאות, תעביר את זה למאזן. No problem, אוקיי? מה שאתה מתחיל את השנה, מלאי פתיחה, את זה תמיד תוסיף לעלות המחירות. כי הטענה היא שזה עומד לרשותך, אם תשתמש, צריך להוסיף את זה. שנה שעברה הפחת את זה, אז השנה צריך להוסיף את זה. בסדר? אז תמיד את מלאי התחלת שנה, אנחנו נוסיף לעלות המחירות, ואת מלאי סוף השנה אנחנו נפחית מעלות המחירות, מאחר שפה מדובר רק על מלאי של חומרי גלם, אז זה נעשה פה, באזור החומרים. אוקיי? פלוס מלאי התחלה, מינוס מלאי סוף. עכשיו תסתכלו רגע בדוגמה הזאת, התחלתי את השנה עם מלאי חומרי גלם בעלות של 30 מיליון. קניתי חומרים מהספקים שלי בעוד 300. זאת אומרת, עומדים לרשותי מהלך השנה הזאת 330 חומרי גלם בעלות של 330 מיליון. אוקיי? בסוף השנה נכנסנו למחסן, ספרנו, מסתבר שנשארו שם חומרי גלם בעלות של 40. בסדר? אז את מה שנשאר למחסן תוריד. בסוף מה שנשאר תוריד, זה תמיד אותו דבר. אז בעצם מה יוצא? יוצא בסוף שאתה מדווח כאן על עלות חומרים של 290 בלבד. למה זה יצא 290? כי קנית מהספקים שלך ב-300, אוקיי? ומה קרה? המלאי במחסן גדל ב-10. התחלת עם 30, סיימת עם 40, זאת אומרת שעוד 10 נכנסו לך למחסן. אוקיי? זאת אומרת, אתה קנית 30, סליחה, קנית ב-300, אוקיי? אבל מתוך ה-300, 10 בעצם התיישבו במחסן. אז 10 שהתיישבו במחסן, אותם אתה מוריד. אתה מבינים את הקטע? זאת אומרת, זה בעצם ה-30 מינוס 40 הזה. בסדר? כי מתוך ה-300 שקנית, 10 התווספו למה שהיה גם במחסן ככה. אז בעצם יצא שאתה מדווח על עלות של חומרים שבסופו של דבר נמכרו, 290 בלבד. בסדר? ושוב, עבודה חרושת, כל הדוח הוא כבר רגיל, רק הנושא של המלאי. בואו נלך עוד צעד אחד קדימה. שני סוגי מלאים, שנת פעילות שנייה. פשוט כל רגע, כל פעם מוסיפה לכם עוד משהו קטן ועוד משהו קטן. אותו רעיון, אוקיי, אני חוזרת על עצמי. מלאי פתיחה, מוסיפים לעלות המחירות, לעלות המחירות, מלאי סגירה מורידים. פשוט, תמיד אותו דבר. אם זה חומרי גלם, פה, אוקיי? אם זה תוצרת גמורה, בסוף, אוקיי? אז בואו נראה את זה. החומרים שלי, מלאי פתיחה ועוד קניות, פחות מלאי סגירה, יצא 290. העבודה פה, בדוגמה הזאת, עוד 220, החרושת 70. 580 זה סך הכל עלויות החומרים, העבודה והחרושת, אוקיי? אבל, מתחילה את השנה עם מלאי תוצרת גמורה בסכום של 50 מיליון, ומסיימת את השנה עם מלאי תוצרת גמורה בסכום של 20 מיליון. זאת אומרת, מה קרה פה בתוצרת הגמורה? כאן בחומר גלם ברור, התחלת 30, גדל ל-40, עוד 10 התיישב לך במחסן, אוקיי? כאן התחלת עם 50, וסיימת עם פחות. אוקיי? זאת אומרת, מתוך התוצרת הגמורה שהייתה במחסן, חלק הצלחת למכור, אוקיי? עכשיו, אם הצלחת למכור, אז עכשיו תוסיף את זה לעלות המחירות, זה הפלוס 30 הזה. זאת אומרת, היה 580 ועוד 30, עלות המחירות היא 610. למה? כי 580 זה החומרים עבודה חרושת של השנה הזאת, אוקיי? אבל התוצרת הגמורה שיצאה מהמחסן, משהו ישן, יצאה מהמחסן ונמכר רק עכשיו, עכשיו אתה רושם את העלות שלו, הרי מה קרה? כל עוד זה ישב לך במחסן, אוקיי? תמיד הורדת את זה מעלות המחירות והעברת למאזן. עכשיו כשאתה מוציא את זה מהמחסן ומוכר, עכשיו זה הזמן להוסיף את זה לעלות המחירות, זה בדיוק הקטע, אוקיי? עכשיו אנחנו לא צריכים להפעיל את הראש, מה יצא, מה נכנס, מה אני כן צריך להכיר, לא צריך להכיר. עצם העובדה שאתה תמיד מוסיף את מלאי הפתיחה ומוריד מלאי הסגירה, זה עושה את העבודה, אוקיי? הוספת את ה-50 מלאי התחלה, הורדת את ה-20 מלאי סוף, אז יוצא ה-50 מינוס 20, יוצא שאתה מוסיף את העוד 30 מיליון האלה שיצאו מהמחסן ונמכרו עכשיו, אתה מוסיף את ה-30 מיליון האלה לעלות המחירות, ואתה אומר, עלות המחירות שלי 610. ושוב, תשימו לב, מכל הקטע כאן, יש כאן קטע, כי אתה אומר, שמי, אני קניתי חומרים ב-300, אוקיי? העובדים עלו לי כאן 220, והחרושת עלתה לי עוד 70. זה מה שהיה. תכלס מבחינת קניות והוצאות וזה, חומרי גלם עלו לי 300, העבודה עלתה לי 220, החרושת עלתה לי 70, אוקיי? אבל כל הרישומים האלה של פלוס מההתחלה מינוס מלאי סוף, בסופו של דבר משנים את התמונה, ועלות המחירות שנרשמת, היא לא לפי מה שבאמת כאן עלה, מה שרשום בכחול, אוקיי? אתם רואים, הקניות, השכר הזה, זה מה שבאמת תכלס עלה לך. קנית מהספקים, מסכורות, בלה בלה, חרושת, אוקיי? מה שרשום בכחול זה כאילו באמת מה שאתה, עלה לך, החומרים, העבודה והחרושת. אבל הרישומים של פלוס מלאי התחלה ומינוס מלאי סוף, עושים בסוף איזשהו הבדל, ועלות המחירות שאתה מדווח היא משהו אחר, אוקיי? כי החשבונאות אומרת, מלאי, כשהוא נמצא במחסן בסוף השנה, תוריד אותו מעלות המחירות, זה לא חלק מההוצאות שלך, זאת השקעה, תעביר את זה למאזן, אוקיי? ובעצם
רישום החשבונאי, תבינו, זה קטע, כי זה רק רישום, זה רק רישום חשבונאי. תחשבו, הפלוס מההתחלה, מינוס מהסוף, זה רק רישום חשבונאי. תכלס, מה העלויות שלך פה השנה? 300 קניית חומרים? יופי. משכורות, קבלני משנה? כן. חשמל והחזקה? כן. זהו, תכלס, אלה החומרים עבודה חרושת, אוקיי? אבל כל הרישומים האלה של פלוס מההתחלה, מינוס מהסוף, עושים בסוף הבדל, ועלות המחירות שאתה מדווח היא כמובן בהתאם לרישומים לאיה האלה, אבל כל הרישומים לאיה האלה הם רק רישומים. אוקיי? זה רישומים חשבונאיים, אבל חייבים לעשות אותם. בסדר? ולכן כאן עלות המחירות היא 610, תפחיתו את זה מה-950 מחירות, תקבלו את הרווח הגולמי של ה-340, ומכאן כבר כל שאר ההוצאות ושאר הדוח. בסדר? דוגמה אחרונה בעצם, כן, אחרונה. שלושה סוגים של מלאי. חומר גלם, תוצרת גמורה, תוצרת בתהליך, וכמובן זה שנת פעילות, לא רשמתי, שנת פעילות שנייה ואילך. בסדר? יש מלאי פתיחה ויש מלאי סגירה. בסדר? אז שוב, אותו רעיון בדיוק. בתוך עלות המחירות יש חומרים עבודה חרושת. אתה בתוך החומרים רושם פלוס מלאי התחלה, מינוס מלאי סוף, רק של החומרים, אוקיי? אחר כך מסכם את החומרים, 210, עבודה 310, חרושת 117, יוצא לך סך הכל חומרים עבודה חרושת 637, אבל זה לא נגמר. למה זה לא נגמר? כי יש במחסן גם תוצרת גמורה ותוצרת בתהליך, גם בזה צריך לטפל, שוב באותה צורה. מוסיפה את מלאי תוצרת בתהליך, אני פה מקצרת את המלל כדי שהדברים ייכנסו לי אחד מתחת לשני. את מתנצלת מראש, אני משתדלת נורא להקפיד על הסדר, כי שוב זה חשבונאות. אז מוסיפה את מלאי תחילת השנה של התוצרת בתהליך, מורידה את מלאי סוף השנה של התוצרת בתהליך. מוסיפה את מלאי תחילת השנה של התוצרת הגמורה, מורידה את מלאי סוף השנה של התוצרת הגמורה, ורק אחרי ה-30 מינוס 40 ועוד 50 פחות 55, רק אחרי זה אני מדווחת על עלות מחירות של 622 ורווח גולמי של 378. בסדר? זאת אומרת, כל הרישומים החשבונאים האלה של המלאי עושים בסופו של דבר הבדל בשורה התחתונה של הרווח. תחשבו תמיד שבלי הרישומי מלאי התחלה ומלאי סוף האלה, אז הייתי לוקחת פשוט את הקניות מהספקים, עבודה חרושת סוגרת עניין. אבל הרישומי מלאי, לפי החשבונאות, הם חשובים, כי מלאי שנשאר במחסן בסוף השנה, צריך להעביר אותו למאזן, ושם הוא, מה שנקרא, מקבל התייחסות של השקעה לשנים הבאות. הוא לא חלק מההוצאות של השנה הזאת, הוא השקעה שעוברת למאזן. בפרקטיקה דוח כזה הוא דוח מנהל. הוא משמש למנהל, נכון? ודאי. אוקיי. לחלוטין. איפה המניפולציה פה יכולה לבוא לידי ביטוי של חברות? איפה אפשר לעשות פה מניפולציות כדי לעלות או להוריד את המלאי? בעלות של המלאי. אמרתי קודם, לא יודעת אם היית פה. המלאי במחיר העלות שלו, הוא נרשם בעיקרון במחיר העלות שלו, אלא אם כן מאיזושהי סיבה החברה מוחקת, שאז בעצם אומר שהשווי שוק שלו ירד או שהוא הפך למלאי מת. בסדר? כל עוד זה לא המצב, אז אני מניחה שהמלאי הוא במחיר עלות, כמו כל הנכסים של החברה. בסדר? העלות של המלאי אף אחד לא באמת יודע אותה, חוץ מהחברה עצמה. איך אפשר לבדוק כמה עלה לך המלאי באמת? כמה אייפון כזה מושלם וגמור ומוכן למחירה, כמה הוא באמת עולה לחברה בייצור, עלות הייצור שלו, אוקיי? או נניח שיש במחסן אייפונים חלקיים, אתה מייצר וחלק מהתוצרת נשארת במחסן לא גמורה, אז תחשוב, אייפון שהוא בתהליך עדיין, בסדר? א', מי שבא מבחוץ, אני אחורי חשבון שעושה ביקורת, הוא בכלל לא יכול לדעת באיזה שלב של התהליך. אם זה חצי אייפון, רבע אייפון, שליש אייפון, שלושה, הוא לא יודע, אוקיי? אני אגיד לו, תקשיב, זה רק רבע דרך, ולכן זה עלה לי איקס, אוקיי? אבל אין לו שום דרך לבדוק את זה. זאת אומרת, כמה עולה לחברה המלאי, רק היא באמת יודעת, אוקיי? גם החברה עצמה, לא תמיד אולי פיקס פיקס יודעת מדויק, כי יש גם דברים שמעמיסים על המלאי, אבל רק החברה באמת יודעת על כמה עלה המלאי. רק היא, אוקיי? אף אחד אחר, כולל לא רואה חשבון חיצוני שבא ויכול להיכנס למחסן ולבדוק, לא באמת יכול לדעת כמה עלה. אם משהו נראה לו לא תקין, אז הוא ינסה להתווכח ולערער עלה. בסופו של דבר, החברה, אם היא רוצה, היא תשכנע אותו. אוקיי? אז העלות של המלאי, תחשוב, מלאי התחלה, מלאי סוף, זה משהו שרק החברה יודעת כמה באמת עלה לה, ולכן פה יש מקום לעשות משחקים, כי זה משפיע בסופו של דבר על השורה התחתונה. לדוגמה, חברה כמו סמסונג שקיבלה ריקול לסמסונג נוט, לא יודע איזה מספר, כבר איבדתי את ה... אוקיי, גם אני. למעשה יכולה לשחק עם זה כדי שהמנהל לא תיפול אחרי ריקול כזה. היא יכולה לשחק, אבל שוב, המשחקים צריכים להיות מאוד זהירים, אוקיי? אנשים שקוראים, אנשים חיצוניים שקוראים את הדוחות, בנקים, אנליסטים, משקיעים, פוטנציאלים, מי שזה לא יהיה, יעשו ניתוח. זאת אומרת, אתה לא סתם קורא את הדוחות ומסתמך מה שכתוב, אתה מתחיל לעשות ניתוחים. בניתוח של דוחות,
יש דברים שעשויים להתעורר כסימני שאלה, דברים שצריך לבדוק אותם, דברים חשודים וכן הלאה. זאת אומרת, צריך לעשות את זה בחוכמה, אוקיי? אבל אין ספק ששוב, איפה שהחשבונאות מאפשרת את המתיחת גבולות, שם כנראה שמתבצעת מתיחת גבולות. ופה, מאחר שההפחתה של מלאי סוף השנה בעצם מקטינה לך את הדיווח של עלות המחירות ויכולה להגדיל את השורה התחתונה של הרווח, מאחר שאף אחד לא יודע כמה זה באמת עלה, אז אני יכולה לשחק עם זה. אם אני עם שכל, אז אני אעשה את זה. כמובן, הם תמיד עושים את זה בייעוץ של רואי חשבון ועורך דין, הם לא עושים את זה על דעת עצמם. אבל הקלות הבלתי נסבלת של הפקת הרווח מזה, זאת אומרת, שאתה משיג את התוצאה שרצית, נניח אתה רוצה קצת לייפות, אתה רוצה לראות טיפה יותר טוב, ומשחק קטן כזה משיג את התוצאה, זה נורא מפתה, תחשוב, מנהל, מפתה להמשיך ולמתוח עוד טיפה ועוד טיפה. הבעיה היא שרק לא לעבור את הגבול. אוקיי? אבל זה בהחלט מקום שבו, בוא נגיד, מועד לפוענות, אני רוצה לקוות שלא עושים את זה, ואם עושים אז בקטנות, אבל יש להניח שזה נעשה. אוקיי? זה גם מסוג הדברים שאנחנו לא ממש יכולים לאתר אותם, כי אנחנו לא באמת יודעים כמה זה עלה. אוקיי, רק אם עושים משהו קיצוני, אז בניתוח אני אראה את זה. אתם תראו, לקראת סוף הסמסטר נלמד לנתח קצת ונדבר על יחסים פיננסיים, יש יחס שנקרא ימי מלאי. אז דרך היחס שנקרא ימי מלאי, יכול להתעורר אצלי חשד שמשהו לא תקין בנושא המלאי וצריך לבדוק. אוקיי, אבל זה ברמה של חשדות, לא מעט. יש מלאי, נגיד, תוצר בתחלה. זה היה הרי, בדוח השנה הקודמת, זה היה המלאי סיום. נכון. נגיד שבזמן הזה המלאי תוצר בתחלה הפך מלאי מת. אוקיי. אז לא, אין לזה כאילו חור ב... לא, שום חור. אני אראה לך רגע למה. שאלה, זה מה שהרבה פעמים שואלים אותי, אני גם מסוג הדברים שאני אוהבת לשאול אתכם אחר כך בבחינה, אוקיי? מה קרה נניח עם מלאי כלשהו, אם הבנתי אותך נכון, מתישהו מהלך השנה הגעתם למסקנה שזה מלאי מת, הולך לפח, זהו, כאילו, אין מה לעשות איתו, בסדר? תחשבו רגע, אני לא צריכה לעשות שום דבר. עצם הספירות של מלאי בתחילת התקופה, בעצם, כשאני אומר תחילת התקופה, זה הרי בעצם סוף התקופה הקודמת, אוקיי? עצם הספירה של מלאי בסוף כל תקופה עושה את העבודה, למה? כי בואו נניח רגע, בואו נשום את זה כאן רגע, עלות המחירות, אוקיי? ונניח שהעלויות, בואו נעשה ככה, עלויות יצור, בואו לא נפרט רגע חומרים עבודה חרושת. עלויות הייצור שלי היו נניח 1,000, בסדר? כאן יש מלאי התחלה, שהוא כמובן מתווסף בפלוס, אוקיי? ופה יש מלאי סוף שיורד במינוס. לא משנה כרגע מאיזה סוג, בסדר? כי בסופו של דבר זו אותה השפעה עלות המחירות. אז נניח שמלאי ההתחלה שלי היה 500, אוקיי? עכשיו, כשאת באה ואת אומרת לי, תקשיבי, מתוך ה-500, 300 השמדנו, הלך לפח, זהו. פיניטו, לא שווה כלום, לא קנו אותו, ישב שנתיים במחסן, זהו, מעלה ריח כבר, בסדר? 300 מיליון הולך לפח. ה-300 מיליון שהולך לפח, בספירת סוף השנה הוא לא יהיה, כי הוא נזרק, אוקיי? אז בספירת סוף השנה, הוא יהיה רק 200 בעצם, כי ה-300 שנזרק לפח לא יהיה שם יותר, אז ספירת סוף השנה תהיה רק 200 עכשיו. בסדר, אז מה קרה? ה-500 מינוס 200, ה-1,000 עזבי את ה-1,000, ה-1,000 הוא בנפרד, אוקיי? אבל ה-500 מינוס 200 בעצם מוסיפים פה עוד 300, שני אלה, מוסיפים עוד 300 לעלות המחירות שלך, אוקיי? עכשיו, את אומרת, אם נסכם את זה 500 ועוד 1,000 פחות 200, זה יוצא כל הדבר הזה 1,300, אוקיי? אז בעצם העובדה שזרקת לפח, אוקיי? אז הספירת מלאי בסוף השנה ירדה מ-500 ל-200 רק מעצם הזריקה. אוקיי? וחוץ, וההכנסות ממחירות לא היו פה מול הזריקה הזאת. זאת אומרת, את בעצם מגדילה את עלות המחירות במקום 1,000, זאת אומרת 1,300, אוקיי? ומול זה אין הכנסות. אז בעצם עלות המחירות שלך היא עוד 300, זה יקטין את הרווח ב-300, בסדר? זאת אומרת, ברגע שיש איזושהי השמדה או איזושהי הכרה בירידת ערך או במלאי מת, זה בעצם משהו שיקבל ביטוי בספירת סוף שנה, אוקיי? ואז אוטומטית, זה יגדיל את עלות המחירות בלי שקל הכנסה מולו, בסדר? זה הקטע שכשמשמידים מלאי או שזרוקים מלאי או כשערך המלאי ירד, לא צריך לדאוג במובן של איפה אני רושם את זה. הרבה פעמים אנשים אומרים לי, תגידי, אם יש מלאי מת, אוקיי, והחברה השמידה מלאי, ויש לה עכשיו הפסד גדול נניח של 300 מיליון, אוקיי? רושמים את זה, אתם זוכרים שיש שורה של הכנסות והוצאות אחרות, אחת פעמיות? אנשים שואלים לו, אם השמדת את המלאי ב-300 מיליון שקל, אז אתה רושם את זה בהוצאות האחרות כמשהו חד פעמי? לא, לא צריכה לרשום את זה בשום מקום. בעצם הספירות מלאי זה יקבל ביטוי בתוך עלות המחירות. ברגע שהשמדת את המלאי הזה, הספירה של סוף השנה תהיה נמוכה יותר. בעצם ההשמדה, אוקיי? ואז כל עלות המחירות שלך תגדל, בעצם תהיה פה בעצם הכרה בעלות של המלאי שהושמד, כשאין מולו הכנסות. תחשבו, מלאי שהושמד בשורת ההכנסות אין מולו כלום. פה, בשורה של ההכנסות, לא נכנס שקל,
כי הוא הושמד, אוקיי? אבל כל העלות שלו, של ה-300 מיליון, כן מוכרת כחלק מעלות המחירות, ובזה התבטא ההפסד בעצם. לא צריך לתת לזה שורה מיוחדת, זה בעצם הספירות. מה זה? תמיד. חייב להיות ביאור. חייב להיות, ודאי. חייב להיות הסבר לכל דבר בביאורים, בהנחה שהחברה נותנת לנו מה שנקרא גילוי מלא ונאות של כל מה שקורה. בסדר? אז שוב, השמדת מלאי ודברים מהסוג הזה, זה פשוט ספירת סוף השנה תהיה יותר נמוכה, זה אוטומטית יגדיל לך את עלות המחירות ויפגע ברווח. לא צריך לשבור את הראש ולחשוב איפה אני רושם את זה. זה יירשם בספירות. בסדר? שאלות על זה? מעולה. טוב, זהו, אז בעצם את ה... זה אני מדלגת, לא חשוב לנו, לא חשוב, לא חשוב. טוב, בואו, אני רוצה רגע לעבור איתכם על התרגיל הראשון שנתתי לכם להגיש. זה היה להיום, נכון? זה יכול להיות נכון? אוקיי. בואו נעבור על זה בזריזות. אני חושבת שהתרגיל היה לא מאוד מסובך. התוספות של המשכורת? כן. סיום, זה לא משהו... לא משהו מאוד חשוב, אבל בוא נעבור על זה. כן, בסדר. נתקלת בהערה הזאת בכל סמסטר מחדש. יש לכם פה חברת ברבור, והיא עוסקת בייצור ושיווק שעוני קיר דקורטיביים, בלה בלה. נערכת בימים אלה לקראת עריכת הדוחות הכספיים לסיכום שנת 2016, ואתם מתבקשים בעצם להכין דוח רווח הפסד שיסכם את 2016, כשכל הנתונים נתונים לכם, רק צריך לסדר את זה יפה. אוקיי? עם המיון הנכון לקבוצות. בואו נעבור על זה. אז יש לכם הכנסות ממחירות של 230 אלף, זה תמיד השורה הראשונה למעלה. אם יש שאלות, תרימו יד. אם לא, אני ממשיכה. קניית חומרי גלם מספקים, פה, באזור החומרים, קניית חומרי גלם, 69 אלף. החזקה וביטוח של המכונות, זה חלק מהוצאות החרושת, אז כאן, החזקה וביטוח של מכונות, בסדר? 2400. דמי שכירות של מבנה הייצור, פה בחרושת, שכירות של מבנה הייצור, 1800. כל מה שקשור לייצור נכנס לעלות המחירות. אם זה חומרים, עבודה חרושת, צריך רק לחלק במקום הנכון. בסדר? שכר עבודה לעובדי שיווק ומחירה. בשקף הבא, סורי, לא נכנס לי פה. הוצאות השיווק, שכר עבודה בשיווק, 6,000. בסדר? שכר עבודה להנהלה ולעובדי מנהל. זה בהנהלה וכליות, שכר משכורות מנהלה ועובדי מנהל, 12. והמשכורות של המנהלים והעובדים בייצור, 36. זה פה. שכר עובדי ייצור, 36. בסדר? השורה אחרי זה שתשלום לקרנות פנסיה, פיצויים והשתלמויות, 21,600, עם כוכבית. למטה כתוב לכם שעל כל משכורות של עובד או מנהל, החברה מעבירה עוד 40% לפנסיה וכן הלאה. בגדול, מה שהיה צריך לעשות זה פשוט על כל שכר כזה, אם זה בייצור, בשיווק או בהנאה וכליות, פשוט להוסיף עוד 40%. זה בסוף מסתכם ל-21,600. זאת אומרת, שכר עובדי ייצור, עוד 40% על זה נלוות, זה יוצא 14,400. ובעיקרון החברה, אמרתי לכם את זה, אני חושבת בשיעור שעבר, בעיקרון החברה תרשום את הכל כסכום אחד. את השכר ואת הנלוות, הכל היא תרשום בסכום אחד, אבל כאן זה תרגיל, אז אפשר להפריד. בסדר? כנה לגבי השיווק. שכר עובדי השיווק 6,000, 40% מזה זה 2,400, מתווסף, ושכר עובדי מנהל ומנהלה 12,000, 40% מזה עוד 4,800. אם תסכמו את הסכומים של הנלוות, ה-4,800, ה-2,400 ו-14,400, יחד זה יעשה 21,600, מה שרשום פה. בסדר? לא מאוד קריטי. ברור לי שרוב האנשים שמים את זה בהנהלה וכליות. בתרגיל ראשון, דוחפים את זה להנהלה וכליות, כי לא יודעים מה לעשות עם זה. ואמרנו שכל מה שאני לא יודע מה לעשות, אני דוחף להנהלה וכליות, אז אם עשיתם את זה, לגיטימי בשביל תרגיל ראשון. בסדר? זה מסוג הדברים שאני בדרך כלל לא חוזרת עליהם יותר מדי. אוקיי? זה כתרגיל ראשון, רק חימום. שאלות על זה? אוקיי? פרסום וקידום מחירות, 15,000. זה פה בשיווק. שיווק. פרסום וקידום מחירות, 15,000, בסדר? נסיעות לחול של המנכ״ל, לא כתוב למה הוא נסע, משהו לחלוטין כללי. פה, בהנהלה וכלליות, נסיעות לחול של המנכ״ל, עוד 2,400. פחת מכונות בייצור. זה בייצור, אז זה פה בחרושת, בסדר? עוד 1,200, בסדר? כל דבר בנפרד, בסדר? אז פחת מכונות בייצור, אמרנו זה כאן בחרושת, אוקיי? תשלום לעובדי קבלן בייצור. פה בעבודה, תשלום עובדי קבלן בייצור. אז זה חלק מעלויות הייצור, מעלות המחירות, פה. השתתפות בהוצאות של ועד עובדים.
הנהלה וכלליות, אין פה שום מקום אחר לשייך את זה, השתתפות בוועד עובדים, בסדר? הובלת סחורות אל הלקוחות, שיווק אמרנו, אוקיי, חלק ממתן שירות ללקוח, כיבודים ומתנות, רשום גם שזה בהנהלה וכלליות, אז אתם שמים את זה בהתאם, ריבית ששומה לבנקים, זה הוצאות מימון, אוקיי, תמיד ריבית, הצמדה, עמלות, זה פה במימון, בסדר? זה עוד 3,800, יופי. דואר, טלפון, סלולרי. פה בהנהלה וכלליות, בסדר? כל עוד לא נאמר של מי זה, סתם משהו כללי, אז בהנהלה וכלליות. חשמל בייצור. פה, בחרושת, חשמל בייצור. חשמל תאורה, משרדים וחצר. בהנהלה וכלליות, חשמל, תאורה, משרדים, חצר, משהו כללי לגמרי. פה בהנהלה וכלליות. בסוף השנה נשארו חומרי גלם במחסן, אז זה הדבר היחידי שאמרנו שלא הספקנו לעבור עליהם, עליו אמרתי לכם תקראו את המצגת, אז זה מה שדיברנו היום. חומרי גלם שנשארו בסוף השנה, צריך להפחית אותם מעלות החומרים פה. אוקיי, מינוס מלאי סוף השנה של חומר הגלם, להפחית, בסדר? וזהו, מס הכנסה 25%. מה שחשוב פה, אחרי שרשמנו את כל הנתונים וכל דבר במקום הנכון, לעשות עבודה נקייה ומסודרת מבחינת הרישומים. תשימו לב בעצם איך אני עובדת. תמיד ההכנסות מחירות הולכות הכי שמאלה, אוקיי? הכי שמאלה. כל העלות מחירות, חומרים, עבודה, חרושת, אני כל דבר כזה עושה לו איזשהו סיכום ביניים, אוקיי? ובסוף, כשאני מוציאה את עלות המחירות, אני מזיזה אותה שתהיה מתחת להכנסות, בסדר? ורווח גולמי. רווח גולמי של 115. אוקיי, למעלה, ואז שוב, הוצאות שיווק נותנת להם איזשהו סיכום ביניים, הנהלה וכלליות, סיכום ביניים, שני אלה ביחד, זזים מתחת לרווח הגולמי, ואז אני מקבלת את הרווח התפעולי לפני הוצאות מימון במקרה הזה, הוצאות מימון מתחת לזה, ואז יש לי רווח לפני מס, מיסים 25% ורווח נקי. זהו, פשוט תעבדו מסודר, תעשו לכם את הסיכומי ביניים האלה, זה עוזר, בסדר? זה גם משהו שבדרך כלל עושים אותו, ו... רק תזכרו בסוף להזיז את הדברים, שיהיה מסודר אחד מתחת השני. פשוט אנשים לא מבינים, כשאם אין סדר ברישום, אין לכם מושג כמה טעויות שטותיות זה גורר. אנשים לא מסודרים, רושמים כל מיני מספרים בכל מיני מקומות, אז הרבה פעמים סוכמים מספרים שלא היית צריך לזכום, עושים כל מיני שטויות, פשוט עושים, למשל, מגיעים כאן ל-61-200, אז סוכמים את זה עם ה-3-800, עושים כל מיני שטויות, פשוט בגלל חוסר סדר. צריך להיות מסודרים ולעבוד בצורה מסודרת. תקפידו על זה כי זה חשבונאות, בלי זה זה לא עובד. בסדר? כן, הוא לא נמצא, אני אשים אותו. בסדר, סוף שוב. טוב, בואו נעבור לנושא המאזן. בעצם באופן אוטומטי וטבעי אנחנו גולשים לדוח הבא, שזה המאזן. דוח רווח הפסד בעצם סיימנו. מה שחשוב לגבי דוח רווח הפסד זה לדעת למיין נכון. יש עלות מחירות, שיווק, הנהלה וכלליות, מימון, הוצאות והכנסות אחרות. פשוט לדעת לשים את הדברים במקום הנכון, לדעת לטפל במלאי בצורה נכונה. תמיד מוסיפים את מלאי ההתחלה, מורידים את מלאי הסוף בעלות המחירות, בחלק של עלות המחירות. זהו, דוח רווח הפסד הוא דוח מאוד מאוד פשוט, שורה תחתונה או אתה רווחי או אתה הפסדי. אין שם יותר מדי מה לדעת, וכבר עכשיו אתם יכולים ומוזמנים, כנסו לדוחות כספיים של כל חברה שאתם רוצים באתר של הבורסה. פתחו דוח רווח הפסד, אני הרבה לזה שאתם מסוגלים לקרוא. מסוגלים לקרוא. לא דבר מאוד מסובך לקריאה. כל הסבר שאתם רוצים או פירוט, תמיד תסתכלו לאיזה ביאור מפנים אתכם ותלכו לביאורים, שם יש אקסטרה פירוטים. אוקיי? למשל, עלות המחירות, חומרים עבודה חרושת, בדוח האמיתי זה לא מפורט. אוקיי? רק בביאור זה יהיה מפורט. בדוח האמיתי, אם רק רושמים עלות מחירות עם מספר, מה יש שם? אתה רוצה לדעת, לך לביאור. בסדר? כנה להוצאות שיווק, יש מספר. אתה רוצה לדעת ממה זה מורכב המספר? לך לביאור, שם יש הסברים. כל דבר בדוח רווח והפסד אמיתי, אוקיי? יוסבר לך בביאורים. אני הראיתי לכם בשיעור שעבר צילום של דוח רווח והפסד של שטראוס. לא היה פירוט של המספרים. הפירוט נמצא תמיד בביאורים. בסדר? אתם אבל, אם מתבקשים להכין דוח רווח והפסד, אתם עושים אותו כמו שאני מראה כל הזמן, עם כל הפירוט בתוך הדוח. כי לנו אין ביאורים, אנחנו פשוט צריכים את הכל באותו דוח. תהליך למידה. אתם, מי עכשיו ואילך אתם יודעים שכשאני מבקש להכין דוח הפסד, גם במבחן, גם בתרגילים, אני רוצה את כל הדוח עם כל הפירוט מול העיניים, כי לנו אין את הפריבילגיה של ביאורים,
וגם אם הייתה, אז למה? מה, אתם תשלחו אותי כל פעם לאיזה ביור? אני לא כדאי לכם. כדאי לכם לתת לי משהו, משימה קלה, משימה קלה ופשוטה. פשוט תמלאו את כל הפירוט בתוך הדוח, כי שוב, אנחנו בקורס ואנחנו רוצים לראות את הפירוט המלא. בסדר? הדוח האמיתי, הם לוקחים את כל הפירוט, פשוט מעבירים אותו לביורים, זה אותו דבר. בסדר? טוב, נתחיל לדבר קצת על המאזן. אוקיי. לא, מי שמכין את הדוחות זה הנהלת החברה. אוקיי, תחשבי, צריך לאסוף את הנתונים ואת הקבלות, את הכל, וצריך פשוט לשבת ולהתארגן על כל המידע. זה הנהלת החברה, יחד עם אנשי כספים, אוקיי, רואי חשבון, עורך דין, יושבים ומכינים. אבל מי שבעצם מכין את הדוחות, מגיש אותם, זה ההנהלה, והיא גם אחראית לכל מה שנמצא בפנים. כל המידע, כל המיימנות, כל האמינות, הכל זה על ההנהלה. אוקיי? היא גם חתומה היום על הצהרה שהיא אחראית לכל פיסת מידע שנמצאת בדוחות. אבל אחרי שהדוחות מוכנים וגמורים ומסודרים, מביאים רואה חשבון חיצוני שלא עובד בחברה, והוא צריך לעשות ביקורת. אוקיי? עכשיו, ביקורת זה, היא בדרך כלל ביקורת מדגמית, בסדר? הוא לא יכול לבדוק הכל, פשוט בלתי אפשרי. אבל הוא עושה ביקורת מדגמית מספיק מקיף, שזה למשל אומר, הוא אומר, אני רוצה שתתנו להיכנס למחסן. אני רוצה לראות מה קורה במחסן מבחינת מלאים. פה מגיע הקטע בכל זאת מישהו מבחוץ רואה את המחסן שלך ומסתכל, ואולי יכול להתחיל להציק, אוקיי? אבל שוב, זה לא ברמה שהוא באמת יודע יותר מהחברה, אבל כן יכול להציק, ואני יודעת שהוא יבוא, אוקיי? זה חלק מהעניין. אז הוא מבקש לפתוח את המחסן. הוא אומר לי, אני עכשיו רוצה שתראי לי את כל התלושי המשכורות של כל העובדים, אני רוצה לבדוק, אני רוצה את הקבלות, תני לי את הקבלות לראות, אני רוצה... הוא מתחיל לבלבל את המוח, והוא חייב, את חייבת להביא אותו, הוא חייב לעשות את זה, ומה שהוא רוצה, את אמורה לתת לו, אוקיי? ויש לו כמעט תמיד הערות והסתייגויות וכל מיני עניינים שהוא זה. ואם החברה אין לה מה להסתיר והכל בסדר, היא מיישרת איתו קו, הוא מאיר פה, מאיר שם, היא עושה את התיקונים והכל עובר חלק. איפה שלא, יש מקרים שלא, שהוא מבקש כל מיני אינפורמציות ולא נותנים לו, אוקיי? יש לו מקום, לפני שמתחיל החלק של הדוחות הכספיים, יש מכתב של הרואה חשבון שעשה ביקורת, ששם הוא כותב על עמוד אחד בדרך כלל, סיכום של הדברים שהוא בעצם מסיק אחרי הביקורת שהוא עשה. שוב, הנוסח הסטנדרטי זה שיש מידה סבירה של ביטחון שהכל תקין והכל בסדר ומה שנקרא הלאה, כי הוא יאיר ואישרו איתו קו, כי זה בדרך כלל מה שקורה. אם לא אישרו איתו קו, או אם לא נתנו לו איזושהי אינפורמציה שהוא ביקש, הוא רצה נתונים על איזו עסקה ולא קיבל, כל מיני דברים מהסוג הזה, יש מקום במכתב, הוא יכול לרשום במכתב, שזה נקרא הימנעות או הסתייגות. אם יש לו איזו הימנעות או הסתייגות, הוא יגיד את זה במכתב, והכי, בוא נגיד, ההערה הכי קטלנית שיש של רואי החשבון זה הערת עסק חי. אם הוא שם הערת עסק חי במכתב שלו, זה בעצם אומר שהוא חושב שיש סבירות גבוהה שהחברה בעצם לא תעמוד בהתחייבויות שלה, אוקיי? ואז יש סכנה להמשך החיים שלה, להמשך קיומה. זה הכל כתוב במכתב שלו, ולכן אני תמיד אומרת את זה לסטודנטים שלי, לפני הכל, לפני שאתה פותח דוח חברה חפשה, לפני מה זה, לפני בכלל שאתה התחלת לנשום, אוקיי? אומרים לך לנתח חברה, דבר ראשון, לפני דוח תראו עסקי התאגיד. שב רגע, תקרא עמוד אחד, מכתב של רואי החשבון, זה אפילו לא עמוד, זה חצי עמוד, זה שפת עורכי דין כאלה קשה, אבל בדרך כלל שוב, הדוח אומר שהכל תקין והכל בסדר ואפשר להמשיך הלאה, אבל במקרים מסוימים, לא. במקרים מסוימים הוא מביע הסתייגות על משהו. הוא אומר, יש פה איזו עסקה של חברה ברמלה, ביקשתי את הנתונים, לא נתנו לי. אוקיי? ואז אתה אומר עצמך, אוקיי, יש פה משהו שהוא ביקש, לא נתנו לו, צריך לבדוק את זה גם. לא אומר קטסטרופה, יכול להיות שלא נתנו לו כי באמת לא היה להם את הנתונים, לא היה... יכול להיות, אבל אולי הם מסתירים משהו. אז תמיד חשוב לקרוא את המכתב שלו, כי במכתב, אם יש לו איזושהי בעיה עם משהו, שם הוא יכתוב את זה, וכמובן שהכי חשוב לקרוא את המכתב, כי אם יש לי הסתייגות, או הערת עסק חי, זה שם. הוא כותב, הערת עסק חי. מה זה? המכתב מצורף לדוחות הכספיים. אוקיי? זוכרים שדיברנו שיש חלק א' דוח תראו עסקי התאגיד, חלק ג', שזה החלק של הדוחות הכספיים, הוא נפתח במכתב שלו. עמוד ראשון של הדוחות הכספיים זה המכתב שלו, ושם הוא כותב מה דעתו, ושוב, במרבית המקרים, אתם תראו, זה מכתב סטנדרטי לחלוטין, אומר שהכל בסדר. בסדר? אבל יש עדיין בבורסה של תל אביב, היום, לא בדקתי לאחרונה, אבל פעם אחרונה שבדקתי, היו איזה 30 חברות עם הערת עסק חיים. פעם אחרונה שבדקתי, זה היה בערך לפני שנה.
אוקיי? 30 חברות שהרואה חשבון במכתב שלו יכניס הערת עסק חי. עכשיו, אנחנו שומעים על זה כשזה איזה IDB כזאת, כשזה נוחי דנקנר והוא מסתבך ויש לו הערת עסק חי, אז כל העיתונים רק עם כותרות וצעקות וכולם יודעים. אבל יש הרבה חברות שהן קטנות יותר, פחות מעניינות את כולם, ולכן פחות מסתכלים עליהן, אבל יש להן הערת עסק חי. והערת עסק חי זה מה שנקרא, זה יותר מנורה אדומה, זה זרקור, אוקיי? כי אם הרואה חשבון שבדק את הנתונים ועשה את כל הבדיקות שלו, הוא חושב שיש חשש להמשך קיומה של החברה, זה משהו שצריך, מה שנקרא, לדעת אותו מראש. בסדר, הערת עסק חי זה סימן אותו. הרואה חשבון חושב שיש סיכוי טוב שהחברה לא תמשיך להתקיים. טוב, בואו נדבר רגע על המאזן. אמרנו כבר בזמנו, כשדיברתי איתכם על המאזן על רגל אחת, אמרנו שיש לו שני צדדים. יש פה ספוג, מישהו רואה משהו שאני לא רואה? ידעתי שאתם יכולים לראות. אולי. מאזן, יש לו בעיקרון שני צדדים, אוקיי? צד אחד, אוקיי, זה הצד של כל הנכסים וההשקעות של החברה, אוקיי? הנכסים וההשקעות של החברה זה צד אחד של המאזן, והצד שני של המאזן זה בעצם מקורות המימון, אוקיי? איך מימנו את אותם נכסים? כשמקורות המימון, לא רשום כאן מקורות מימון, רשום התחייבויות פלוס הון עצמי. זה הצד השני של המאזן. כשהתחייבויות והון עצמי זה בעצם מקורות המימון שיש לחברה, אין משהו אחר, בסדר? שני צדדים, נקרא מאזן כי שני הצדדים חייבים להיות פיקס מאוזנים, על אותו מספר בדיוק, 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 בסדר? שמה שמדהים במאזן הזה, אם זה חברה ציבורית שנסחרת בבורסה, והיא כל רבעון מוציאה לנו דוחות, כל רבעון המאזן מתאזן, כל פעם על מספר אחר, אבל הוא תמיד נשאר מאוזן. עכשיו, אתה אומר לך, איך זה שכל, א', למה הוא לא מתאזן כל הזמן על אותו מספר? למה משתנה שם המספר? אוקיי? ובית, איך זה יכול להיות שתמיד זה מתאזן בסוף? איך יכול להיות שזה אף פעם לא משתנה? האיזון הזה לא מופר ותמיד תמיד יש איזון? הסיבה היא מאוד פשוטה. כל נכס יש לו איזשהו מקום מימון. אתה לא יכול לקנות נכס בלי שיסקת מקום מימון. אין אפשרות, אוקיי? חייב להשיג כסף, לממן את הרכישה של הנכס, אוקיי? וכמובן, כיוון הפוך. אין דבר כזה מקום מימון שלא מושקע באיזשהו נכס. גם מזומן אגב, ששוכב בקופה, זה גם נכס. זאת אומרת, אם גייסת כסף ועוד לא השתמשת, זה סתם שוכב בקופה, גם הקופה הזאת היא אחד מהנכסים שלך. זאת אומרת, אין מצב שזה לא יהיה מאוזן, וברור, אמרתי לכם את זה גם אז בשיעור שדיברנו על זה, ברור שאם לא יתאזן לכם המאזן, יש לכם טעות. אוקיי? זה אף פעם לא אני טועה, זאת אומרת אתם, סתם, לא, רוב הסיכויים, אוקיי? שלא יתאזן המאזן. לא, אם לא יתאזן לכם המאזן, אז טעות. בסדר? חייב להתאזן, אין דרך אחרת. זה הכל כבר אמרתי, מדלגת. ככה נראה, כן. מקום מימון ההתחייבויות פלוס הון עצמי זה בעצם המקורות מימון שלך. זה לא נקרא מקורות מימון, זה נקרא נכסים והתחייבויות פלוס הון עצמי. ככה זה נקרא, בסדר? אבל ההתחייבויות והון עצמי אלה מקורות המימון. תחשבו, הראיתי לכם את זה באחד השיעורים, יש לכם את זה פה, אז אני לא צריכה לרשום. בצד הנכסים, תסתכלו מה יש כאן. יש כאן מזומן ושווי מזומן, שאנחנו נסביר כל דבר כזה מה זה. יש כאן חוב של לקוחות, כשלקוחות חייבים לך כסף, מבחינתך זה נכס, אוקיי? כשאתה חייב למישהו אחר, זאת התחייבות, אוקיי? אבל כשחייבים לך, זה נכס. כשלי חייבים כסף, זה מבחינתי נכס, אוקיי? אגב, אצל הבנקים זה הנכס הכי גדול, חוב של לקוחות זה הנכס הכי גדול שיש להם, בסדר? מזומנים, חוב של לקוחות, מלאים, זה המלאים שאמרנו שאנחנו מעבירים למאזן כהשקעה. פה הם רשומים כנכס, כהשקעה לשנים הבאות, השקעות ופקדונות לזמן קצר, מניות בחברות בנות, מכונות, בניינים, קרקעות, אפילו נכסים בלתי מוחשיים. זאת אומרת, צד ימין מכיל את כל סוגי הנכסים של החברה, קטנים ונזילים, לעומת גדולים, כבדים וקבועים, אוקיי? מוכנים להיכנס לנכסים בלתי מוחשיים? כן. בסדר? שאלה טובה, זה רק הנכסים הבלתי מוחשיים והמוניטין, זה רק כשאתה קונה חברה אחרת ומשלם עבור הדברים האלה, אוקיי? עכשיו, איך זה מתומחר, אני אסביר את זה בהמשך. בעיקרון לחברה, אמרנו שיש כאן התחייבויות, בעיקרון, אם אני אפצל פה לשניים, אתם אומרים, יש התחייבויות, אוקיי? ויש הון עצמי, שזה פה. זה התחייבויות עד כאן, ומפה הון עצמי. בעיקרון, אם החברה, אני אסביר את זה כבר עכשיו, אם נניח, בוא נניח שבצד הנכסים, יש לי נכסים ששווים 100 מיליון. בסדר? נניח שההתחייבויות שלנו 70 מיליון. ok?
אוקיי? אז ברור שההון העצמי חייב להיות 30, כי חייב להיות מוזן. בסדר? עכשיו, אם נניח, זאת החברה שלי. נניח שבאה חברה אחרת עכשיו, ורוצה לקנות את החברה הזאת, שלי. בסדר? והם עכשיו בודקים, מנתחים את הדוחות, חופרים, עושים בדיקות, אנליסטים, מומחים, בודקים את החברה, והם באים ואומרים לי, אנחנו מוכנים לקנות את החברה שלך ב-45 מיליון. אוקיי? עכשיו אני אומרת לעצמי, למה הם מוכנים לשלם 45 מיליון? אוקיי, בוא נחשוב רגע. צורת ההסתכלות הכי פשוטה היא כזאת. אם תראה, אם אתה תיקח את החברה הזאת ותפרק אותה, אוקיי? תמכור את הנכסים, יש לך 100 מיליון? אוקיי. צריך להחזיר 70 מיליון התחייבויות? מה נשאר לך? 30, הון עצמי, זה הגיוני, נכון? הון עצמי זה הון של הבעלים. בסדר, אז אם תיקח את כל הנכסים, תמכור, בכסף תחזיר התחייבויות, נשאר 30 מיליון הון עצמי? למה מישהו מוכן לבוא ולשלם יותר? הרי אני אומרת לו, תקשיב, אם אתה תמכור את כל הנכסים, תקבל 100 מיליון, בכסף צריך להחזיר 70 מיליון התחייבויות, יישאר לך בעד 30. למה אתה מוכן לשלם לי 45 מיליון? אז הוא אומר, אני מוכן לשלם לך 45 מיליון, כי יש לך מוניטין, ויש לך פוטנציאל עסקי, ויש אצלך ידע וטכנולוגיה, ויש לך פטנטים, יש לך כל מיני דברים, אוקיי, שבעצם לא רשומים אצלך במאזן. מה רשום אצלך במאזן? מזומן ומלאי ובניינים ומכונות הקרקעות. זה מה שרשום אצלך במאזן, אבל יש לך גם נכסים בלתי מוחשיים, ידע, טכנולוגיה, פוטנציאל עסקי, מוצר שיש סביבו חלום גדול, יש לך דברים בלתי מוחשיים, ולכן אני מוכן לשלם יותר מההון עצמי. מוכן לשלם בעצם עוד 15, אוקיי? על הנכסים הלא מוחשיים שלך. אז הוא עכשיו, אחרי שהוא ירכוש אותי, אוקיי? הוא ירשום שהוא קנה מניות בחברת בת, אני הופכת להיות נניח הבת שלו, אוקיי? נניח קנה אותי מלא. אז הוא ירשום שהוא קנה, אוקיי? מניות בחברת בת, הוא קנה 30 מיליון הון עצמי, אוקיי? ובנכסים הבלתי מוחשיים הוא ירשום שהוא קנה עוד 15. זאת אומרת, זה רק נכסים בלתי מוחשיים ששילמת עליהם כסף, קנית אותם בכסף, בעצם ברכישה של מישהו אחר, אוקיי? אם עכשיו אני אשאל אותך, אז אוקיי, הנכסים הבלתי מוחשיים רשמת 15 כי קנית אצלי כל מיני פוטנציאל עסקי ומוניטין וידע וטכנולוגיה, קנית אצלי דברים בלתי מוחשיים ב-15, איפה הידע והטכנולוגיה שלך, המוניטין שלך והפוטנציאל העסקי שלך והמאגר לקוחות שלך, איפה זה רשום במאזן? זה לא רשום במאזן שלך. אוקיי? במאזן של החברה רשום רק נכסים בלתי מוחשיים. מה מאוזן? שהיא שילמה. המאוזן, השורה התחתונה? לחברה יש, זה מה שאני טענתי, לפי דעתי כבר מהשיעור הראשון, אחת הבעיות הכי גדולות של החשבונאות זה שהיא מתמחרת בנכסים רק נכסים פיזיים. בניינים, קרקעות, מכונות, מניות, חברות בנות, מזומנים, חייבים, לקוחות ומלאי. דברים פיזיים לחלוטין, אוקיי? ואת הידע והטכנולוגיה שלי לא רשום פה כנכס. העובדים שלי שהם בטוח איזשהו נכס, לא רשום. המנכ״ל המדהים של החברה הוא נכס, לא רשום. הפוטנציאל העסקי הוא נכס, לא רשום. זאת אומרת, החשבונאות, בגלל שהיא נוצרה במאה ה-15, היא ממשיכה לתמחר רק דברים פיזיים, אוקיי? ואת כל הדברים הבלתי מוחשיים שיש לי, אוקיי? שאני שנים השקעתי בהם. תחשוב, מוניטין זה דבר שאתה משקיע בו שנים. אבל כשאני באתי וקניתי את החברה שלה, איך ידעתי שהנכסים הבלתי מוחשיים הם 15? זה השואו, האנליסטים ישבו ועשו לך ניתוח, והם העריכו את השווי של החברה. אחד מהדברים שאנליסט צריך לעשות, וגם את זה אני חושבת שאמרתי לכם, גם האנליסט לא יודע כמה זה שווה. אוקיי, אבל זאת אומרת, רכישות ומיזוגים, אנליסט הוא חלק מצוות הרכישה המיקרו. ברור, בדרך כלל לא אחד. אתה פונה לשלושה בדרך כלל, שניים, שלושה, אף פעם לא לאחד. אתה רוצה לקבל כמה חוות דעת, אתה תקבל מספרים שונים, אוקיי? תלוי כמה החברה מורכבת לניתוח, אבל ככל שהיא יותר מורכבת לניתוח, ככה אם יהיה לך מספרים אולי יותר רחוקים אחד מהשני. אבל כן, אנליסטים חייבים לנתח את הנתונים ולתת איזשהו צפי עתידי שממנו תיגזר הערכת שווי. בסדר? והם יגידו לך שהחברה הזאת שווה 45 מיליון. איך הם תמחרו דווקא 45? הם בעצם לקחו בחשבון את כל הפוטנציאל וההנהלה והעובדים, והם תמחרו את זה בתחזיות עתידיות, למה החברה תיתן בעתיד, הכל בפנים כבר. בסדר? בלי שבעצם הם רושמים כל דבר בנפרד. בסדר, אמרתי לכם את זה, זה כשסטיב ג'ובס נפטר, סיפרתי לכם את זה, נכון? כשסטיב ג'ובס נפטר באפל, אוקיי? איכשהו נפטר, כל האנליסטים הלכו והתקנו את התחזיות שלהם כלפי מטה. למה? כי כל עוד הוא עמד בראש החברה, אז הוא הוביל אותה להיות החברה נאמבר 1 בעולם, מבחינת שווי שוק, אוקיי? וברגע שהוא נפטר, התחילו המון ספקולציות, מה יקרה עם החברה הזאת? היא תדע להמציא את המחר עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, הרי הוא ידע, השאלה אם הוא לא נמצא, אם ימשיכו לדעת. ישר התחילו חששות שאולי אפל לא תצליח להמשיך להמציא את הטעם שלנו מחדש, ואגב זה נכון, מאז שהוא נפטר, אמרתי לכם, מאז שהוא נפטר, אפל לא ראינו ממנה שום דבר חדש. אם תחשבו על זה, הם רק מעדכנים את האייפונים ואת האייפדים, לא עשו שום דבר חדש, אוקיי? כן, נכון, נכון. שהם לא עשו לפני.
הם עדיין נמצאים, הם עדיין חברה מספר אחת מבחינת שווי שוק היום, אוקיי? אחד או שתיים, זה משתנה מדירוג לדירוג, אבל זה לא משנה, הם עדיין שם. אבל הם לא יודעים לעשות את מה שהוא ידע כל כך טוב לעשות, וכשהוא נפטר היה חשש מאוד גדול אם טים קוק, היורש שלו, יצליח להמשיך להוביל את החברה לכזה וואו. אוטומטית, כל האנליסטים הלכו והתקנו את התחזיות שלהם. עכשיו, אתה אומר עצמך, מנכ״ל שנפטר גורם לכם להתקן את התחזיות, זה אומר שהוא מלכתחילה היה בתוך התחזיות. כי אם הוא לא היה ניקח בחשבון לתוך התחזיות, לא היה צריך להתקן את התחזיות. אם אתה מעדכן את התחזיות כלפי מטה או מעלה, זה לא משנה. ברגע שהוא נפטר, אתה עושה עדכון, סימן שמלכתחילה, העובדה שהוא היה שם נלקחה בחשבון. וכשה שהוא לא, אז זה גם, מה שנקרא, מתוקן בהתאם. זאת אומרת, האנליסטים כן מנסים לתת תחזית שכוללת הכל, את הפוטנציאל שלך ואת המוניטין ואת הידע והטכנולוגיה והמותג והשם וה-whatever, הכל באיזשהם תחזיות עתידיות. בסדר? לא בתמחור של חנות מקולת של רשימה. בסדר? טוב, חזרה לפה. אז הנכסים הבלתי מוחשים, אנחנו נדבר על זה גם המשך, זה רק נכסים בלתי מוחשים שהחברה שילמה עליהם כסף. קנתה אותם לחברות אחרות. בסדר, אז ככה זה בגדול נראה. צד שני, אוקיי? יש לכם פה, תכף נסביר מה זה כל קבוצה כזאת. יש התחייבויות שוטפות, שזה בעצם טווח קצר. יש התחייבויות שאינן שוטפות, שזה טווח ארוך. את כל סוגי ההתחייבויות, אגב, צריך להחזיר. התחייבות, התחייבות, כשמה כנו, כני. זאת הלוואה, אתה צריך להחזיר אותה מתישהו. הון עצמי, זאת הקבוצה התחתונה, זה בעצם לא צריך להחזיר. הון עצמי, כשמו כנו, זה הון ששייך לבעלים. שייך לבעלים, הם השקיעו את זה בחברה, זה לגמרי שייך להם. לא התחייבות, לא צריך להחזיר את זה, לאף אחד. אוקיי? זה שייך לבעלים, וזאת לא התחייבות, לא צריך להחזיר. מישהו מהבעלים שהשקיע את הכסף שלו בחברה וקיבל תמורת זה מניות, אז הוא תמורת ההשקעה בחברה קיבל שותפות. אוקיי? האם צריך להחזיר לו את הכסף? לא, ממש לא. הוא הכניס כסף לחברה, קיבל מניות שהופכות אותו לשותף, לטוב ולרע, לא חייבת לו כלום. תדעו את זה, בעל מניות, אין לי אליו שום התחייבות. לא חייבת לו כלום, כלום, כלום. הוא קיבל שותפות תמורת כסף שהוא הזרים לחברה. בסדר? לעומת זאת, כל אלה נתנו לחברה את הכסף שלהם זמנית, והם רוצים שתחזיר להם אותו. אוקיי? אם זה ספק, אם זה כל אחד אחר, חברת חשמל, לא יודעת מי, חברת טלפון, או לא יודעת מה, איזה דיווידנד שהתחייבת לשלם. כל ההתחייבויות למיניהן צריך להחזיר אותן. אם זה אגח שהנפקת וצריך להחזיר אותו, אם זה הלוואות מהבנק שקיבלת. כל התחייבות זה משהו שקיבלת זמנית כסף, אתה צריך להחזיר אותו מתישהו. הון עצמי לא. הון עצמי הבעלים השקיעו, קיבלו תמורת זה מניות שהופכות אותם לשותפים. לא חייבת להחזיר להם את זה, לא חייבת להם כלום תכלס. בסדר? אנחנו נדבר בהמשך על ההבדל בין בעל מניות לבעל אגח. הבדל של יום ולילה. בסדר? אבל הון עצמי זה הון של הבעלים, התחייבויות, כסף שצריך להחזיר. להחזיר מתישהו למישהו. בסדר? חייב להיות מאוזן, כמו שאתם רואים, על האגורה. רוצה להראות לכם רגע עכשיו צילום של המאזן האמיתי של שטראוס. מה שאתם תראו במאזן האמיתי, זה לא נראה כמו טבלה. אני פה הצגתי את זה כמו טבלה, אוקיי? הם לא מציגים את זה כמו טבלה. הכל אני אסביר לך. זכויות מיעוט זה בעיקרון, תחשוב שנניח שטראוס, יש לה חברות בנות, בסדר? החברות הבנות האלה, אם כל החברות הבנות הן ב-100% בעלות של שטראוס, אז לא יהיה זכויות מיעוט. זכויות מיעוט יש רק כשיש לך חברת בת, אתה מחזיק שם נניח רק 80%, יש לך עוד 20% שותפים זוטרים, אוקיי? אז הזכויות מיעוט זה בעצם מה שהשקיעו השותפים הזוטרים בחברות הבנות. אם יש לך בחברות הבת שותפים, אם אתה מחזיק שם 100%, אז אין לך שותפים, אתה לבד, ואז בכלל לא יהיה זכויות מיעוט. אבל אם אפילו באחת מחברות הבנות שלך, אתה לא מחזיק אותה לבד, יש לך שם 80%, מישהו אחר מחזיק 20, אוקיי? אם הוא מחזיק שם 20, אז הוא השקיע 20%, אוקיי? אז הזכויות מיעוט זה בעצם כמה הוא השקיע בחברות הבנות, אוקיי? או בחברה הבת. זכויות מיעוט זה בעצם הכסף שהושקע על ידי שותפים זוטרים בחברות הבנות שהחברה מחזיקה. כסף שהוא השקיע, לא אמרתי שהוא יראה. הבעלים לא בטוח יראו את הכסף שלהם. אם מחלקים להם דיווידנדים, אז הם מקבלים כל הזמן משהו. אוקיי? זה חלק מאוד. לא, זה לא התחייבות. זה זכויות מיעוט, זה נרשם, זה רושמים את זה בנפרד, אבל בחישובים וביחסים פיננסיים ובניתוחים, ההתייחסות לזכויות המיעוט היא כחלק מההון העצמי, אוקיי? כי זאת לא התחייבות, זה שותפים זוטרים שהשקיעו בחברות הבנות. גם הדוח הזה הוא מאוחד לחברות הבנות. כן, אני תמיד מראה לכם מאוחדים, כן, תמיד מראה מאוחדים, ודאי. בסדר? טוב, ככה זה נראה באמיתי, אוקיי? יש עמוד אחד לנכסים, אוקיי? והעמוד הבא יהיה הצד השני. זה לא טבלה, זה עמוד לכל צד, בסדר? אז זה צד הנכסים,
עם הפירוט המלא, אתם יכולים לראות, יש מזומנים וניירות ערך ולקוחות ומס הכנסה וחייבים ויתרות חובה ומלאי, ויש גם רכוש קבוע והשקעות בחברות מוחזקות, כל מיני סוגים של נכסים, בסדר? על הכל אנחנו נעבור. וסך הכל הנכסים של החברה, שטראוס, יוצא כאן 6,147,000,000, אוקיי? אם אני עוברת לשקף הבא, צד ההתחייבויות וההון, תשימו לב שהוא גם כן מסתכם ב-6,147,000,000, כי זה חייב להיות מאוזן, אוקיי? חייב להיות אותו דבר. ופה יש לכם את כל ההתחייבויות והקבוצה של ההון העצמי למטה. בסדר? אנחנו תכף נעבור על זה ונבין כל דבר, אבל בפועל, על אמת, זה לא טבלה, אלא זה שני עמודים. צד אחד הנכסים, עמוד אחרי זה ההתחייבויות וההון העצמי. בסופו של דבר, שני צדדים מאוזנים. בסדר? אוקיי. יש איזה דו-שנתי שצריך לצאת? לא. כל שנה או כל רבעון? מה? יש איזה סיבה לזה שזה 14 ו-15? לא, כי החברה, אלה דוחות של 2015. החברה תמיד, חוץ מהשנה השוטפת, היא נותנת גם שנה אחת להשוואה, וכל שאר הדוחות הם נותנים שנתיים. בדוח רווח הפסד יהיה 15, 14 ו-13 גם. שנתיים אחורה, כדי שתוכל לראות מגמה כלשהי. במאזן משום מה, עד היום לא הצלחתי להבין, שאלתי הרבה פעמים כבר אנשים, רואי חשבון, אנשים שמתמחים בהכנת דוחות, שאלתי כבר כמה פעמים למה במאזן לא נותנים עוד שנה, כי בדוח רווח הפסד יהיה לכם את 13, 14 ו-15. בדוח תזרימי מזומנים, 13, 14 ו-15. כל הדוחות האחרים נותנים 3 שנים, רק במאזן נותנים שנתיים. שאלתי, ניסיתי לברר, אף אחד לא ענה לי עד היום. בסדר? משום מה במאזן נותנים רק שנתיים. לא מאוד משנה לנו, אם אנחנו רוצים לראות עוד אחורה, אז יש את הדוחות בבורסה, אין שום בעיה. בסדר? בואו נמשיך הלאה. יש דבר אחד שנורא חשוב לי להסביר אותו, וזה מה שרשום כאן, okay? כי זה משהו שאנשים לא מבינים אותו. בתור התחלה, אף אחד לא מבין את זה, וגם בהמשך הרבה פעמים חוזרות השאלות על העניין הזה, כי אנשים משום מה זה לא יושב להם. בסדר? מה שרשום בצהוב מאוד חשוב, המאזן, אם שנייה עוצרים רגע וחושבים מה זה מאזן, מאזן זה צילום של רגע אחד בחיים של החברה. בסדר? איזה רגע? זה תמיד היום האחרון של התקופה, שנה או רבעון זה לא משנה, תמיד היום האחרון של התקופה, ברגע סגירת העסקים, אוקיי? אז בא, ואני אומר את זה במרכאות, בא צלם, אוקיי? והוא מצלם רגע אחד בחיים של החברה. מה הוא מצלם? את זה? אוקיי? הוא בא ביום האחרון, בוא נניח שנה, דוח שנתי, בסדר? הוא בא ביום האחרון של השנה, 31 בדצמבר, ברגע סגירת העסקים, והוא מצלם לרגע אחד את כל הנכסים שיש לחברה, את כל ההתחייבויות שיש לחברה ואת ההון העצמי. פשוט צילום של שנייה אחת בחיים של החברה, וזה תמיד אותה שנייה, אז היום האחרון של התקופה, רגע סגירת העסקים. אז הוא מגיע, מצלם, הולך, בסדר? עכשיו, למה אני אומרת את זה? כי דוח רווח והפסד הוא לא צילום רגעי. דוח רווח והפסד זה סיכום של תקופה, זה סיכום. אתה מסכם את שנת 2016, מסכם את כל ההכנסות שהיו, מסכם את כל ההוצאות שהיו, אתה בדוח רווח והפסד מסכם תקופה. דוח רווח והפסד זה לא צילום של רגע, זה סיכום של תקופה שהייתה, אם זה הרבעון שהיה או השנה שהייתה, סיכום תקופתי. מאזן זה לא סיכום תקופתי, מאזן זה שנייה אחת של צילום, בא צלם, מצלם, הולך הביתה. בשנייה, פשוט תחשבו רגע, הוא מצלם ב-31-12 את זה, הוא הולך הביתה. ברור לכם שדקה אחרי זה יכולה לשנות פה דברים? ברור שיכול, אוקיי? עכשיו, מה זה? יכול להיות משהו משמעותי? יכול. שוב, מקווים שלא, ברמה של קוסמטיקות אז לא, אוקיי? ברמה של פלילים, אולי כן, בסדר? עכשיו, איפה בעצם רואים הכי טוב את העניין הזה, שמאזן הוא צילום רגעי ודוח רווח יעשה לו סיכום, איפה שרואים את זה, זה בעצם, תחשבו רגע, ב-1 בינואר. אף אחד הרי לא באמת מכין דוחות ב-1 בינואר. דוחות תמיד מכינים אותם בסוף של התקופה, בסדר? ותחשבו רגע, אם היו נותנים לי לרגע הצצה לדוחות הכספיים ב-1 בינואר, מה הייתי רואה בדוח רווח והפסד ב-1 בינואר? 1 בינואר, רגע, השנייה הראשונה של השנה. מה הייתי רואה בדוח רווח והפסד? וזהו. הכנסות בדוח רווח והפסד ב-1 בינואר. נניח שהיו נותנים לי להסתכל, אוקיי? הכנסות ב-1 בינואר, בשנייה הראשונה של השנה, אפס. דוח רווח והפסד זה סיכום. ב-1 בינואר, בשנייה הראשונה, עוד אין מה לסכם, עוד לא מכרת כלום, אוקיי? הוצאות למיניהם? גם אפס. 1 בינואר, רק התחלנו. מה אתה עכשיו מבלבל את המוח? דוח רווח והפסד זה סיכום של תקופה. אתה בא ב-1 בינואר, בשנייה הראשונה של התקופה, אין מה לסכם עדיין. אפס הכנסות, אפס הוצאות. הדבר היחידי... בדיוק. הדבר היחידי שיש, כמו שהיא אמרה, ואתה עכשיו פסקת, זה את המלאי פתיחה. אתה זוכרים שבתוך עלות המחירות, עלות המחירות, מכילה את מלאי הפתיחה? אוקיי? אז זה הדבר היחידי שיש. מלאי פתיחה,
כמה שזה לא יהיה, 10, whatever, 16, 15, whatever, זה הדבר היחידי שיש. דוח רווח הפסד ב-1 בינואר הוא בעצם כולו אפסים. ב-1 בינואר, דקה ראשונה, עוד אין מה לסכם, הכל אפסים. המאזן של החברה ב-1 בינואר הוא לא אפסים, חס וחלילה. תחשבו רגע שזה הצילום של ה-31.12.2016, אוקיי? ב-1 בינואר 2017, בוא נניח שלא השתנה כלום, בסדר? ב-1 בינואר 2017, כל הנכסים עדיין איתנו, לא מתאפס, הנכסים לא מתאפסים, אוקיי? 1 בינואר, כל הנכסים שהיו דקה קודם על השעון עדיין איתנו, אוקיי? הלוואי וההתחייבויות היו מתאפסות כל 1 בינואר. לא קורה, אוקיי? כל חברה הייתה מאוד שמחה שב-1 בינואר כל ההתחייבויות יתאפסו לה. לא קורה. מה שהיית חייב דקה קודם, אתה עדיין חייב, אוקיי? ובטח שעון העצמי ששייך לבעלים, מה שהושקע על ידם, שום דבר לא מתאפס ב-1 בינואר. המאזן ב-1 בינואר הוא מלא עם כל היתרות מהלילה הקודם. אוקיי? דקה קודם על השעון, הלילה הקודם, זה מה שצילמת? עם זה מתחילים את ה-1 בינואר. אוקיי? זאת אומרת, עצם העובדה שזה צילום רגעי והוא זה סיכום תקופתי, הביטוי שזה בא בעצם, אם רוצים לראות את זה, זה ב-1 בינואר. כי ב-1 בינואר, אם אחר שזה סיכום, אז עוד אין מה לסכם, הכל אפסים. אוקיי? וזה, זה לא סיכום, זה צילום של שנייה אחת. אם תבוא, אם לא שיניתי שום דבר, תבוא ב-1 בינואר ותצלם, תראה אותו דבר. תצלם ב-1 בינואר, תקבל אותו דבר. מה ההבדל? אוקיי? המאזן, דרך אגב, בכל רגע שתגיעו בשנה, מתי שלא תראו, תצלמו, תמיד יהיה שם משהו. אוקיי? ודוח רווח הפסד, מאחר שזה סיכום תקופתי, אוקיי? אז ב-1 בינואר עוד אין מה לסכם, הכל אפסים. אם תבוא בסוף הרבעון, הסיכום של רבעון, תבוא בסוף החצי שנה, הסיכום של חצי שנה, זה סיכום, אוקיי? ומאזן זה צילום של שנייה אחת. עכשיו, למה אני מספרת לכם את זה? כי יש כאן איזשהו קטע שצריך רגע לחשוב עליו. אם זה צילום רגעי, אני הרי ברגע שאתה מראה לי את המאזן של ה-31.12.16, אוקיי? זה המאזן שאני מאותו רגע ואילך עובדת איתו. אני סומכת עליו, אני מסתכלת על הנתונים שלו, אתם תראו בסוף הסמסטר, אנחנו עושים ניתוחים של יחסים פיננסיים, אנחנו משתמשים בנתונים של המאזן לצורך החישוב של היחסים הפיננסיים והניתוח של החברה, ברור, זה מה שהחברה הוציאה, אני משתמשת בזה, אני מניחה שזה נכון, אוקיי? הצילום הרגעי הזה, אוקיי? משמש אותי בעצם, אני מתייחסת אליו כאילו שהוא נכון לגבי כל שאר ימות השנה. אני לא אומרת להם, תצלמו לי כל שנייה, אוקיי? צילמת בסוף השנה, אני עד הפעם הבאה משתמשת בנתונים האלה ומניחה שהם נכונים, אוקיי? עכשיו, זה בסדר להניח שהם נכונים, כי אמרתי לכם, לרוב גם אם יש קוסמטיקות, אז הקוסמטיקות הן בעיקרון בקטנה, אבל אני רוצה שתבינו משהו. צילום רגעי, האם החברה יודעת מתי יגיע הצלם לצלם אותה? יודעת או לא? כן. יודעת, כולנו יודעים. אמרתי לכם, זה היום האחרון של התקופה, רגע סגירת העסקים, אז מגיע הצלם לצלם, אוקיי? שאלה, מה אתם עושים כשאתם יודעים שבא הצלם לצלם אתכם? אתם יודעים בדיוק מתי הוא יבוא. מה? מתאפרים. אוקיי? מתייפים, אוקיי? הבנות אולי מתאפרות, הבנים אולי מסדרים את הצווארון. כל אחד עם המזיז את העניבה מימין לשמאל, כל אחד עם ההתארגנות שלו, כשאני יודעת, על עצמי אני יכולה להגיד לכם, יודעת שבא צלם מצלם, יודעת בדיוק מתי הוא יגיע, ברור, מתארגנת לכבודו, אוקיי? זה מייקאפ, זה אודם, זה סומק, זה בגדים, זה תסרוקת, נערכת, הוא בא לצלם, אוקיי? רוצה להיראות טוב בצילום. עכשיו, החברה יודעת מתי יבוא הצלם מצלם אותה, יודעת בדיוק מתי הוא יבוא, אוקיי? אז, ושוב, הוא יבוא, הוא יצלם וילך, אוקיי? בדיוק כמונו, הוא יבוא, הוא יצלם, נראה פצצה, אחרי זה הולכים, מורידים את הכל, נראים פחות טוב, אין מה לעשות, אוקיי? הצילום הזה צילום רגעי, בסדר? ואחרי זה הוא ילך, לקראת הצילום אפשר להיערך. ושוב, תבינו שאני אחר כך בצילום הזה משתמשת. מניחה שהוא מייצג את שאר ימות השנה, אבל כשחושבים על זה לרגע, אפשר להיערך לקראת הצילום הזה. אוקיי? זה רגע של צילום, אני יודעת מתי הוא יהיה, אפשר להיערך. עכשיו שוב, שזה לא יטריד אתכם. כי, כמו שאמרתי, כל עוד זה קוסמטיקה זה בקטנות, אבל אני רוצה רגע לספר לכם סיפור שימחיש לכם את הדבר הזה. בסדר? שימחיש לכם בעצם את סוג של איזושהי בעייתיות שיש כאן, כי אם זה צילום רגעי ואתה מתייחס אליו כאילו שהוא מייצג את שאר ימות השנה, אולי יש פה איזושהי בעיה קטנה, כי לקראת הצילום הזה אפשר היה להיערך. בסדר? עכשיו, הסיפור הוא סיפור על חברת ויטמן. שמעתם? כן. יופי, מעולה. כי בתואר ראשון הם אף פעם לא יודעים מה אני מדברת. אז שמחה שאתם איתי. כן, קצת יותר צעירים. חברת ויטמן. מי שלא יודע, הייתה חברת ויטמן, יצרה גלידות, אוקיי? בשנות ה-80 זה היה נאמבר וואן גלידות, זה התחרה עם סנוקרסט, אני יודעת, היה שם סנוקרסט, שטראוס ופלדמן, כן. ויטמן הייתה אחד הגדולים, הגלידות שלהם נחשבו למאוד מוצלחות. עכשיו, הסיפור של ויטמן הוא סיפור נורא נחמד. לפני שזה הייתה חברת גלידות, לפני שזה בכלל היה משהו, זה היה פשוט דוכן קטן ברחוב אלנבי בתל אביב. דוכן, חור בקיר,
אוקיי? ברחוב אלנבי בתל אביב, מין חצי עיגול כזה, דוכן, פה עמדו המוכרים, ומכרו גלידה. עכשיו, השמועות אמרו שהגלידה הזאת פנטסטית, מדהימה. אנשים, שוב, שנות ה-80, הייתי ילדה, אנשים סיפרו שבמוצאי שבת התור מסתרך עד חוף הים, מרוב שכל עם ישראל בא לאכול גלידות, והעסק הזה מאוד מוצלח ומצליח. אבל אנשים סיפרו שמעבר לעובדה שהגלידות שם כל כך טובות, ובגלל זה כל כך רוצים לבוא לאכול, יש עוד גימי קטן שמושך את האנשים למקום הזה. מסתבר שמאחורי הדוכן היה שולחן עץ קטן כזה, ומר ויטמן הזקן, שם הוא גירד את ה-90, אוקיי? הוא יושב שם בשולחן, אוקיי? ולעיני כל עם ישראל, הוא פשוט יושב וסופר את הכסף. אוקיי? ולא מעניין אותו שכולם מסתכלים וכולם רואים וכולם באים ואטרקט, זה לא מעניין אותו. הוא יושב שם בשולחן, מאחורי הדוכן, סופר מזומנים, מגלגל בגומיה ודוחף מתחת לשולחן. סיפורים אומרים שיש לו סק שם עם הרבה מאוד כסף. אבל פשוט יושב וסופר מזומנים, מגלגל אותם בגומיות ודוחף מתחת לשולחן, לא מתבייש מאף אחד. הוא היה קרוב ל-90. עכשיו, היו לו 3 בנים. אוקיי, הוא גירד את ה-90, אז הם גם כן היו לא מאוד צעירים, אבל 3 בנים שהבינו שיש כאן משהו מאוד מאוד מוצלח ומאוד מאוד טוב, והם החליטו שצריך לעשות עם זה משהו. אי אפשר להמשיך להיות חור בקיר ברחוב אלנבי, צריך לקחת את זה בידיים ולעשות עם זה משהו טיפה יותר גדול, אבל כמובן שמר ויטמן הזקן, האבא, בן כמעט 90, הוא לא משחרר את הכסף, הוא לא פותח מפעלים, והוא לא עושה מזה שום דבר, ומה שנקרא, אל תבלבלו את המוח, אוקיי? לא, הוא לא, אוקיי? הוא בוטח רק בעצמו, לא באף אחד אחר, בגלל זה הכסף נמצא בסק מתחת לשולחן ולא בבנקים, והוא לא מוכן להגדיל את הדבר הזה לשום דבר, בסדר? ולכן הבנים הבינו שאם הם רוצים לעשות מהדבר הזה עסק וחברה ומשהו טיפה יותר גדול, הם צריכים את הבנק, אוקיי? הם צריכים לגשת לבנק ולבקש מהבנק שיעזור וייתן איזשהו הלוואה. אז הם הלכו לבנק, והבנק אמר, אין שום בעיה, אתם רוצים לפתוח עסק, תביאו דוחות כספיים. אני לא נושם בלי דוחות כספיים. כל עסק רוצה הלוואה מהבנק, צריך להביא דוחות כספיים, הבנק רוצה לראות. בסדר? הם אמרו, בסדר, אמרתי לכם, לכל חנות מקולת בשכונה יש דוחות כספיים. הלכו לחדר מאחורה, הוציאו מהמגירת הדוחות הכספיים, הביאו לבנק. בסדר? אם אתה רוצה אשראי, אתה צריך להראות לו. אז הבנק הסתכל על הדוחות הכספיים, לקח לו בערך 30 שניות, עד שהוא סגר את הדוחות הכספיים, ואמר להם, ביי, לא נותן לכם את הכסף, יכולים לשכוח מזה. אמרו לו, למה? מה עשינו? מה ראית שם? שהוא אפילו לא ניתח, הוא אפילו לא חפר, הוא לא הסתכל יותר אמרת לכם, 30 שניות. הוא אמר להם, תראו, אתם פה, במאזן, סעיף מזומנים שלכם, זה 40 מיליון שקל או לירות, לא יודעת מה זה היה שם, אי שם בתחילת שנות ה-80. הוא אמר להם, אתם מחזיקים פה 40 מיליון שקל במזומן. אמרו לו, כן. אמרו, לא מוכן לתת לכם הלוואה בצורה כזאת. עכשיו, מה הייתה הבעיה של הבנק? באופן כללי, זה אין איזושהי בעיה מיוחדת דווקא עם הסעיף הזה. אנחנו מדברים פשוט על תחילת שנות ה-80 של המאה הקודמת. אינפלציה של איזה 400%, אוקיי? עכשיו, כשיש אינפלציה של 400%, 400-500, הייתה שנה אחת שזה אפילו עבר את ה-500, אוקיי? היינו אז, אחת הפעמים היחידות בחיים שלנו, היינו בין המקומות הראשונים בעולם, אוקיי? אינפלציה תלת ספרתית, משהו מטורף, אזור 400-500% לשנה. היום אנחנו מדברים על מה? 1%, 2%, 3% בשנה. אם נגידת בנק ישראל תחשוב שזה יעבור את ה-3% בשנה, היא ישר תקפיץ את הריבית לשמיים, אוקיי? או לא לשמיים, אבל ישר תתחיל להעלות אותה, את הריבית כדי להרגיע את האינפלציה שמרימה את הראש. אז אנחנו מדברים על 400-500% אינפלציה בשנה. עכשיו, רק לעשות לכם שנייה סדר, כי אנשים לא קולטים את הנתון הזה, אינפלציה של 400-500% בשנה זה אומר יותר מאחוז כל יום. היום אנחנו מדברים על אחוז בשנה. יותר מאחוז כל יום, זה המשמעות של 400-500% בשנה. אוקיי? עכשיו, מה זה עושה לערך של הכסף כשהאינפלציה זה עליית מחירים הרי מתמשכת? אם המחירים כל הזמן עולים בקצב של אחוז כל יום, אוקיי? מה זה עושה לערך הכסף? יורד. עכשיו, הוא אמר להם בצדק, אתם מחזיקים 40 מיליון שקל במזומן, תוך שנה זה הופך להיות חצי, ותוך שנתיים גם זה לא. מה, אתם משוגעים? בתקופה של 400-500% אינפלציה, אתם מחזיקים 40 מיליון במזומן? עכשיו, מה לעשות? הוא מחזיק את זה מתחת השולחן בסק, מה אפשר לעשות עם זה? אוקיי? הם לא מאמינים בבנקים, החבר'ה האלה. הייתה לי סבתא כזאת, היא לא האמינה בבנקים, חשבה שכולם גונבים ממנה, צדקה. אבל לא הסכימה לשים שם כסף, כספומט בכלל היה נראה לה משהו עזוי, שמה כל אחד ברחוב עובר ולוחץ שם משהו מוציא כסף, לא נראה לה בכלל הקטע הזה, היא לא שמחה על הבנקים, היא השתכנעה לעשות איזה חשבון בנק רק ההורים שלי ממש לחצו עליה, שאי אפשר להכניס את הכסף לבלטות, אוקיי? צריך לשים אותו איפשהו, אבל לא שמחה על אף אחד ורעדה מכל דבר. אוקיי? עכשיו, הוא לא הסכים, זה ישב שם איפשהו בחנות או לא יודעת איפה, באיזשהו סק, לא הסכים לשחרר את הכסף. עכשיו, הבנק אמר להם, בתקופה כזאת אני לא מוכן לתת הלוואה, כשמחזיקים 40 מיליון שקל נכס, שזה הנכס העיקרי שלכם, יושב במזומן מתחת לשולחן בחנות, לא מוכן לתת לכם הלוואה,
תחשבו רגע, שאם יש לכם עכשיו 10 שקלים בכיס, אוקיי? 10 שקלים קונים עכשיו בקפיטריה כוס קפה ונניח מסטיק, אוקיי? כשהמחירים עולים כל יום באחוז, אז מחר בבוקר זה כבר לא כוס קפה ומסטיק, זה רק כוס קפה, אוקיי? ומחרתיים סביר להניח שגם זה לא. זאת אומרת, כשהמחירים עולים בקצב כזה מטורף, השווי, הכוח קנייה של 10 שקלים כל הזמן יורד בקצב מטורף, אז 40 מיליון שקל לא מחזיקים במזומן בתקופה כזאת. ולכן הבנק סירב, אמר להם, ביי, לכו הביתה, תחשבו מה אתם עושים, אני ככה לא נותן לכם הלוואה, בסדר? הלכו הביתה, מבואסים, חשבו מה לעשות, איך פותרים את הבעיה הזאת, ואז פתאום, כמו בסרטים המצוירים, נדלקה להם נורה, נפל האסימון, יש להם רעיון, אוקיי? מה שהם עשו, דבר נורא פשוט, הם חיכו שיגיע סוף השנה, 5 ימים לפני סוף השנה, ככה אזור ה-25-26 בדצמבר, הם באו לאבא, לזקן, אמרו לו, תקשיב, יש לך פה חבילת נופש, אוקיי, בחמי טבריה. חמי טבריה אז היה פסגת הנופשים. יש לך פה 5 ימים בחמי טבריה, הכל, מלון, ארוחות, מסאז'ים, הכל, כלול, וחס וחלילה, אתה לא משלם שקל, כי אם הוא היה משלם, לא היה הולך. אתה לא משלם שוב שקל, זה הכל תנובה. נותנת לך מתנה, בגלל שאתה קונה מהם כרמויות של חלב ושמנת, הם נתנו לך מתנה, 5 ימים בחמי טבריה, רק טיסה. אוקיי? יופי. כמובן שנסע, רז מזוודה, ביי. בשנייה שהוא יצא מהדלת, הם רצו לחנות, הוציאו את השק עם 40 מיליון שקל, או לירות, או whatever, הוציאו את השק, אוקיי? רצו מהר לבנק, ואמרו לבנק, אנחנו רוצים, יש לנו פה 40 מיליון שקל, מזומן, אנחנו רוצים לקנות עם זה, איגרות חוב ממשלתיות צמודות מדד. אוקיי? למה דווקא איגרות חוב ממשלתיות צמודות מדד? כי איגרות חוב ממשלתית זה נחשב משהו נטול סיכון, חלילה לא סכן את הכסף, לא משהו מסובך, וצמודות מדד כדי שלא יאבד את הערך שלו. בסדר? קנו ב-40 מיליון שקל. חיכו 5 ימים, נגמרה השנה, הגיע מי? הצלם, אוקיי? במרכאות הצלם, בא לצלם, אוקיי? בא הצלם, צילם, הלך הביתה. בשנייה שהצלם יצא בדלת, מה הם עשו? רצו מהר מהר לבנק, למה מי עוד רגע חוזר? ההוא, מה הדבר הראשון עושה? עושה ספירת מלאי בסק שלו. דבר ראשון בודק את המזומנים בזה, כי גם הבנים שלו גנבים, הוא לא סומך על אף אחד, אמרתי לכם את זה. הוא עוד שנייה חוזר, ודבר ראשון שהוא יעשה לספור את הכסף. דבר ראשון, רצו מהר לבנק, אמרו לבנק, אנחנו רוצים למכור את האיגרות חוב הממשלתיות הצמודות מדד האלה, אנחנו לא רוצים את זה יותר. הבנק מכר להם, יופי, הכניסו מתחת לסק, הוא באמת חזר, ספר, הביקורת עברה בשלום, הכל טוב. מאותו רגע, אוקיי, יש להם מאזן, שבעצם אומר שאין 40 מיליון שקל פה, אוקיי? יש 40 מיליון שקל פה. אותו צד, נכס, נקמו את זה כמה שורות למטה, לא סיפור גדול. בסדר? תכלס, מה יש באמת? עדיין 40 מיליון שקל, הם עדיין במזומן, הם עדיין מתחת לשולחן בסק, והם עדיין נשחקים בקצב מטורף, אבל בצילום הרגעי הזה, אין יותר 40 מיליון במזומן. יש עכשיו 40 מיליון באיגרות חוב ממשלתיות צמודות מדד, והכל יופי, הם חזרו לבנק, הראו לו, הבנק היה מבסוט, נתן הלוואה, ועצם העובדה שהם יודעים מי זה גלידות וידמון, סימן שהייתה חברה, הם גדלו, הם צמחו, הם הפכו למה שהפכו, מאז כבר לא קיים. בסדר? הסיפור הזה בעצם בא להמחיש את העובדה שהצילום הרגעי הזה, זה משהו שאתה יכול להיערך לקראתו. אוקיי? שוב, דרך אגב, שאלה הכי חשובה מכל הסיפור הזה, בבוטום ליין, אוקיי? הם עשו משהו פלילי? לא עשו משהו פלילי. למה לא עשו משהו פלילי? כי מותר לי, וגם לכל אחד מכם וגם להם, מותר לי לקנות איגרות חוב ממשלתיות צמודות מדד מתי שבא לי, וגם מותר לי להתחרט מתי שבא לי. זה לא פלילי, לא עשיתי פה שום דבר לא בסדר. 5 ימים לפני שנגמרה השנה רציתי, אחרי 5 ימים אני לא רוצה יותר. מה לא בסדר בזה? אוקיי? שום דבר פלילי. ואגב, כל מי שינסה, אגב, לא פלילי, אבל ברור שזה לא קשר, נכון? לא נעשה בתום לב. הוא רואה שהם עושים פה משהו, איזושהי מניפולציה, כדי שתשרת את המטרות שלהם אחר כך. אבל ברמת הפלילי, לא פלילי, הכל בסדר. מותר לקנות איגרות חוב ממשלתיות צמודות מדד, לקנות למכור מתי שבא, לא עשית פשוט דבר פלילי, ומי שינסה להוכיח אחרת ויכנס איתם לבתי משפט, לא יצא מזה כלום. אוקיי? זה בדיוק מה שאמרתי לכם כבר כמה פעמים, זאת הקוסמטיקה. הקוסמטיקה זה משהו שהוא לא פלילי, אוקיי? כל עוד אתה מותח את הגבולות בגדר מה שמותר לך, אז זה לא פלילי. ותיקח אותי לבית משפט, לא יעזור לך. אמרתי לכם, כל המקרים האלה שמנסים, לא יוצא מזה כלום, אוקיי? כי זה קוסמטיקה, וקוסמטיקה זה בתחום אפור. זה לא טוב, זה לא לגמרי קשר, אמרנו, זה לא מריח טוב. עשית פה איזושהי מניפולציה ברורה כדי לשרת את המטרות שלך, אבל זה לא פלילי. אז יושב שם לאיזשהו תחום אפור, אוקיי? מס הכנסה יש מסיבת פעולות שחייבות בדיווח. נכון. אבל יש גם הרבה דברים שלא.
אתה לא יכול למשל למשיכות בעלים להחזיר את הכסף, ואחרי נכון. יום, אם נגיד יש מטווח בדברים... קצר של שלושה חודשים... אז בדברים האלה הם לא... זה היום אולי. אתה חייב לדבר. כן, זה היום, אז לא היו דברים כאלה. שוב, איפה שמתחילים כל מיני עניינים, מס הכנסה, והוא מתחיל לעשות עליי ביקורת ולשים לי כל מיני מגבלות, אני לא אשחק שם, אוקיי? המשחק נעשה רק איפה שאני יכול, אוקיי? איפה ש... אתם חייבים להביא דבר אחד, התקינה החשבונאית והחוקים החשבונאיים, הם לא סגורים הרמטית בכל מקום, אוקיי? ואיפה שהדברים לא סגורים הרמטית, ויש פרצות ויש מקום להגמיש ולפרשן, תחשבו, זה עניין של פרשנות, אני מפרש את ה... תקינה ואת מה שכתוב בצורה כזאת או בצורה אחרת, כל עוד אתה עושה את זה במקומות שזה מתאפשר ועושה את זה מאוד בזהירות, את כל הקוסמטיקות אגב, עושים בהתייעצות של רואה חשבון ועורך דין. אני לא עושה שום דבר על דעת עצמי, איפה שהם אומרים לי שזה אפשרי וזה עדיין תקין ואני בגבולות המותר, שם אני אעשה, אוקיי? או שלא. זה כמובן תלוי בהנהלה וכן הלאה, אבל פשוט כל כך הרבה, מי שמכיר חשבונאות יודע שפשוט יש כל כך הרבה מקומות בדוחות איפה שאפשר לעשות את המשחקים הקטנים, קטנים. ואמרתי לכם, זה ברמת קוסמטיקה שמשפצת בקטנה, זה לא פלילי, בסדר? אז אני אומרת לכם, אני חיה עם זה בשלום, אני יודעת שזה קיים, חיה עם זה בשלום, כי אין לי הרבה מה לעשות עם זה, ושוב, כל עוד זה ברמת קוסמטיקות, אז נחיה עם זה. נכון, נכון, זה באמת הבעיה. זה היה סיפור אחד קטן. בדרך כלל הקוסמטיקה נעשית במקומות פה ושם שיפוצים קטנים. אם זה משהו גדול, אם מתברר אחר כך כמשהו גדול, אז בדרך כלל זה לא יסתכם רק בקוסמטיקות. אוקיי? איפה שאתה רק עם הקוסמטיקות, זה לא יעשה שינויים מאוד מהותיים. איפה שזה מתברר אחר כך כמשהו יותר מהותי וגדול, אז בדרך כלל כבר גלשו מהקוסמטיקה, עברו לדברים שאסור לעשות. אוקיי? והפיתוי מאוד גדול, תדעו לכם. איפה שאתה מצליח קצת לעשות טיפוי וזה הולך לך פעם אחת, פעמיים, שלוש, ארבע, אתה רואה שהדברים עובדים, נורא מפתה לקחת את זה עוד טיפה, עוד טיפה למתוח, עוד טיפה, עוד טיפה, פה צריך להיות מישהו אחראי שיגיד סטופ, אוקיי? אבל זה קורה שהם גולשים גם לדברים לא חוקיים, אבל אז הדברים הלא חוקיים בדרך כלל מתגלים בסוף, בסדר? והקוסמטיקות לא, כי הקוסמטיקות זה קוסמטיקות, ואנחנו אמרתי לכם, חיים איתם בשלום, למרות שזה לא לגמרי קשה, בסדר? אז זה לגבי העניין של הצילום הרגעי, חשוב לי שתבינו את זה. זה דיברנו, אוקיי, דבר אחד קטן, לגבי האיזון של המאזן. בשתי דקות שנשארו לי, מה שרשום כאן נורא חשוב. אמרנו שהמאזן, הנכסים והצד השני, התחייבויות פלוס הון עצמי, חייב להיות מאוזן תמיד על האגורה, אוקיי? עכשיו אמרנו שזה נובע מזה שלכל נכס תמיד חייב להיות מקום אימון וכל מקום אימון מושקע תמיד באיזשהו נכס. הדוגמה הבאה בעצם ממחישה את מה שאני אומרת בצורה הכי טובה. נניח שהחברה רצתה לקנות איזשהו מגרש, אוקיי? עכשיו המגרש שווה 3 מיליון שקל. בסדר? בעל המגרש אומר, זה מגרש שווה 3 מיליון שקל, הנה יש לי פה חוות דעת של מומחה, שמאי, whatever, בסדר? נניח שהמגרש הזה נמצא באזור פיתוח, בסדרות, בנתיבות, בירוחם, לא יודעת מה, והממשלה רוצה לעודד אותך לבוא לשם ולבנות מפעלים ולפתח, אוקיי? אז הממשלה באה ואומרת לך, המגרש שווה 3 מיליון, אנחנו ניתן לך סבסוד של מיליון, מתנה, מענק, 1 מיליון שקל, ומבחינתך המגרש יהיה רק 2 מיליון, בסדר? במקרה כזה, המגרש שאני ארכוש יירשם כמובן כאן כנכס, אוקיי? אבל הוא יירשם במחיר ששילמתי, 2 מיליון. אוקיי? למה לא במחיר של 3 מיליון? הרי הוא שווה 3 מיליון. אוקיי? אני רושמת אותו לפי מה ששילמתי, כי זה מה שאני נדרשת לגייס מבחינת מקורות מימון. אתה לא נדרש לגייס פה 3 מיליון. אתה נדרש לגייס רק 2 מיליון, כי זה מה שאתה צריך לשלם. אוקיי? ולכן... נכון. נכון. אין שום בעיה עם זה. אם תמכרי ברווח, אז נכיר בזה. אוקיי? אבל כרגע, מאחר שאת נדרשת לגייס מקורות מימון בסכום של 2 מיליון בלבד, את חייבת לרשום את המגרש לפי מה שנדרש לשלם או לגייס, אוקיי? הוא יירשם ב2 מיליון בלבד. עכשיו, אם אני אקח רגע את הדוגמה עוד צעד אחד, נניח שהממשלה באה ואומרת, אני ממש רוצה שתבואי לשם, זה אזור פיתוח ואם את תקימי שם מפעל ותעסיקי לפחות 100 עובדים, אני מוכנה לתת לך את זה אפילו בחינם, את המגרש, אוקיי? במקרה כזה, אם קיבלתי את המגרש בחינם, אז יירשם כנכס בשווי 0. אבל יירשם, יירשם כנכס כי הוא אצלי, הוא שלי. מרגע זה ואילך, המגרש שלי חייבת לציין אותו בצד הנכסים כנכס שנמצא אצלי, אוקיי? אבל הוא יירשם לפי מה שנדרשתי לגייס, ולא נדרשתי לגייס פה כלום, כי קיבלתי אותו בחינם, ולכן הוא יירשם בשווי שקיבלתי אותו, שבמקרה הזה זה 0, אוקיי? אבל הוא יירשם. הוא יירשם. למה? כי מי שקורא את הדוחות רוצה לראות את כל מצבת הנכסים שלך, וזה חלק מהנכסים שלך, אוקיי?
לא יירשם, זה אותו דבר כמו לרשום באפס. בסדר? אבל זה לא בעייתי, אני לא רוצה... תתעלמו רגע מהמשפט הזה. זה הדבר, זה בעצם מה שעושים, אוקיי? כי לא להירשם זה כמו להגיד זה נרשם באפס, כי תכף נרשם באפס זה לא שינה פה כלום, אוקיי? אבל צריך לרשום אותו בסכום אפס. למה? אוקיי? כי כשתמכרו את המגרש הזה, אוקיי? כל אגורה שתקבלו עליו תהיה מה? כל אגורה שתקבלו עליו במכירה תהיה רווח, כי לא שילמת עליו כלום. אז כל אגורה במכירה תהיה רווח, אוקיי? ולכן חייבים לרשום אותו, כי ברגע שאנחנו נמכור אותו, כל אגורה וכל שקל שיתקבלו יהיו רווח, ואת זה נצטרך לציין. אני לא יכולה להתעלם מהעובדה שיש לי מגרש, אבל אני צריכה לרשום אותו לפי כמה שנדרשתי לגייס עבורו, ואם נדרשתי לגייס כלום, אז הוא יירשם באפס. אגב, לגבי הדוגמה הזאת, שאני נדרשת לגייס רק 2 מיליון, תחשבו רגע מה היה קורה. מה היה קורה אם הייתי רושמת את המגרש ב3 מיליון, כשאני נדרשת לגייס עבורו, נדרשת לגייס עבורו רק 2? לא יתאזן המאזן. לא יתאזן המאזן, אוקיי? וזה בדיוק העניין, המאזן לא יכול לא להתאזן, אוקיי? כי לא יכול להיות שגייסת רק 2 מיליון עבור משהו ששווה 3. אם גייסת 2, סימן שהיית צריך לשלם רק 2. זהו. אתה לא תגייס 2, אתה צריך 3. בסדר? אבל להתנגס כאילו להגיד שהיחסים חשבים הרבה יותר? לא תמיד. תלוי מה המטרה שלך. כשנלמד בהמשך יחסים פיננסיים, יחסים פיננסיים שמכילים את צד הנכסים או חלקים ממנו, אם את רוצה להראות יחס יותר טוב מאיזושהי סיבה, אז יכול להיות שתשחקי. זאת אומרת, הכל השאלה מה האינטרס שלך, מה את רוצה. את רוצה רווח יותר גדול, את רוצה תזרים יותר טוב, את רוצה יחסים פיננסיים מסוימים. הבנק לפעמים אומר לך, תקבלי הלוואה רק אם המנוף הפיננסי שלך הוא לא יותר מ-60% הלוואות. אז זאת אומרת, אני רוצה רק לשחק עם, אני רואה שהמנוף הפיננסי שלי הולך לעבור את ה-60% הלוואות, רוצה לשחק רק עם זה, כדי שהבנק לא יעשה לעניינים. זאת אומרת, כל השאלה בקוסמטיקה, מה המטרה שלך? את רוצה לשפץ יחסים פיננסיים, את רוצה רווח יותר טוב, איפה את רוצה לעשות את הפעולה, שם את צריכה לראות אם יש לך את ה... אני באה לנקור את העסק שלי, אני לא רוצה ש... את יכולה לנקוט בכל מיני פעולות שיפו את התמונה. אוקיי? אבל שוב, בקטנה. בסדר? אבל שלא יטריד אתכם, הקוסמטיקות הן קיימות, זה לא... תרגיל 3 לשיעור הבא, לא 2, אני יודעת שדילגתי עליו. תרגיל 3 לשבוע הבא, שלח לכם הודעה. ביי, סוף שבוע נעים. Media.